את זמנכם. הקטע הוא שמשום מה ה-Windows Media Maker לא פתוח לי. מה קראת לזה, ג'וני היחצץ? אני לא יודע. קנה את זה ליחצן? מה, יצא לי יחצץ במקום יחצן? כן. רציני, אני לא שמתי לב לזה עד עכשיו. וזה ככה הרבה זמן, אוקיי? זה גם לא רחוק. זה די רחוק במקלדת, אתה כתבת יחצץ ב... אני לא שמתי לב לזה עד עכשיו. מסתבר? מישהו פה אמר שזה אחד הפרקים הכי מצחיקים. מי ראש... פיצה כאן. מה שלומך, פיצה? אני הוספתי, כמו שאתם רואים, כל מיני שיפורים לפייסקאם, כל מיני דברים. ממש מגניב, ממש מדליק. וכן, עכשיו אנחנו בתחילת הסטרים. אני שמח שכולכם עכשיו יגיעו, אנחנו נחכה בסבלנות עד שיגיעו. כן, זה פעם נינג'ה, אנחנו יודעים שהוא עושה לייב. אנחנו הולכים להתחיל את הלייב כמו כל פעם ב-GTA. ליאו, יש לי שאלה, יש לי שאלה. מה? תגיד, אתה יכול זה? אתה יכול לשלוט במכונית שלך לצדדים? כאילו, אתה יכול אחורה וקדימה באוויר. אתה יכול גם לצדדים? כן. איזה מקשים? רגיל, עם החצים. עם השש וארבע כאילו? אוקיי. כי אני תמיד לוחץ וזה לא קורה, בקושי קורה. רגע. וואי, שיר חדש לעומר אדם ולמשה פרץ. תקשיב, ההתחלה של זה ביוטיוב זה אחד הדברים המצחיקים, זה כזה משה, עומר, אני רוצה לקרות. אתה לא מבין, זה מפגר את זה. טוב, אנחנו נחכה קצת לטיפת צופים, אבל עדיין היחיד שפעיל בארץ. כן, פיצה, אני באמת... כן, דבר. דבר. אני באמת סטרימר שיחסית פעיל בארץ. היום היה לי יום ממש ממש עמוס, אני אתחיל לספר לכם באמת לפני שאני מתחיל את הסטרים. בעיקרון, כרגע אתם רואים את החדר כאן, אתם רואים את כל הבלגן הזה. החדר הזה ועוד מעט הולך להיות החדר של ההורים שלי. כמו שאתם רואים, כל הספריות שהיו לי מאחורה נעלמו. עוד מעט תהיה כאן מיטה, ארון חדש, הכל חדש. ואני הולך לעלות לחדר למעלה, שעכשיו הוא היה החדר שלהם. בקיצור, אנחנו הולכים לעשות כאן קצת סלט, אבל בסופו של דבר זה הולך להשתלם, כי יהיה לי פינה הרבה יותר אישית לצלם בה. עד עכשיו זה היה חדר מחשב משותף, ועכשיו זה הולך להיות חדר רק שלי, ככה שזה הולך להיות טוב לנו ולכולנו. ובנוסף, קניתי היום LG G3, שסתם בא לי להראות לכם אותו כי הוא כזה מדליק. איזה מגניב, איזה מגניב. משה אומר, אני רוצה לרקוד. יש רק 9 צופים כרגע. אבל זה לא קריטי, אנחנו נחכה טיפה לצופים, אנחנו הולכים לשחק ב-GTA V. אוקיי, אנשים מתחילים להתחבר, אנשים מתחילים להתחבר. אז יאללה, אנחנו מתחילים להיכנס ל-GTA V. אתה בוא? שחר? כן, אני פה, אבל שנייה הייתי בוואטסאפ. מצוין. עכשיו אנחנו הולכים להיכנס ל-GTA, וככה אנחנו הולכים להתחיל את הלייב שלנו. אני קצר היום בזמן, זאת הסיבה שאני לא נותן לכם את זכות הבחירה. אנחנו הולכים לעשות שעה GTA ושעה מה שתרצו. סבבה חבר'ה? אז כן, יאללה. בואו נעבור לפייסקים המשותף. ומשחק Grand Auto V, Fifth Auto V. אגב, גם מצאתי שיטות ממש טובות להפוך את האיכות של הסטרים לממש טובה. אני מאוד שמח שזה מה שאתה רואה בזמנך הפנוי. כדי לקבל... זה המובוט הרשם. שחף, אתה יכול להיות כזה יותר מרוכז? שחף, אנחנו באמצע סטרים. שנייה. טוב, שיהיה בריא. ליאור, אפשר לראות כמו צופים? לא חבר, לצערי. האמת שהצופים לא מגיעים היום, אני לא יודע למה, ושחף, אתה מוכן להתרכז בסטרים ולא בפלאפון? אני פה, אני חוזר. טוב, יאללה, מצוין. אני עכשיו אתחבר לנו ל-GTA. אני אעשה לכם סקר קצר, מה אתם מעדיפים, מרוץ או משימה, שומעים על הרעשי רקע, שחף, אז תפסיק לעשות רעשים. אני מנסה לסדר פה את האוזנייה. אז תפסיק, זה מעצבן. במה לשחק? פתחתי. טוב, חבר'ה, פתחתי לכם עכשיו סקר. בואו נראה מה היה התשובות שלו, מרוץ או משימה. היי, מה שלומך? אור, 299-299-22. כן, זה שם מאוד מגניב דרך אגב. טוב, יש לנו 4 למשימה, 4 למרוץ, חבר'ה. אני רוצה להכריע את זה, שאיך תכריעו את זה. בלקין, אני לא מסנן אותך, תשאל איזה שאלה שתרצה. דומר שואל אם הוא יכול לבוא. מי? לא. דומר.
אני עושה לייב רק אני ואתה היום. נטו. אף אחד לא בא. זה אולי היחידי שביקש ממני, בסדר? פשוט... אני ממש קצר בזמן, ואין לי חשק עכשיו לכל השטויות האלה. ליאור, המשימה עם סאבים. לא. המשימה לא עם סאבים. רשמתי לך 3 פעמים שלום, ולא אמרת לי היי. היי בלקין, אני מצטער מאוד חבר, אני אוהב אותך. טוב, יש לנו 5 קולות למשימה. אבל עדיין זה צמוד. הייתי עושה עכשיו הגרלה לסובסקרייברס אונלי שהולכים להכריע את התוצאה, אבל לצערי רק פיצה הוא הסובסקרייבר שלנו פה. אז אם אתם רוצים, אתם מוזמנים לעשות סובסקרייב, אתם יכולים לעשות סובסקרייב רק לחודש אחד, ואתם מקבלים ישר קופון לאתר G2A. אז כן, אני מאוד אשמח אם תעשו סאב, אבל כמובן תרומה זה עדיף בהרבה על סאב. אם אתם יכולים ומוזמנים ורוצים לתרום, אתם באמת מוזמנים. תדע לך שאני באונליין ולהתחיל מרוץ? כן, אני רוצה להתחיל מרוץ. יש לי מרוץ טוב, תסמוך עליי. הנה נאטיב, נאטיב כך מוד, רק אל תעשה לי פה בלגן. כן, בלי בלגן, יא דושבג. יש לנו רק 14 צופים משום מה. אני לא יודע איפה כל הצופים. אחי, הרגע התחלנו, וגם יש כאלה ששומרים שבת, יש כאלה שאוכלים. וואלה נכון, זה שעה כזאת שאוכלים בה. טוב. זה, כן, זה לגמרי השעה שאוכלים בה. טוב, בואו נלך לג'ובס. פליי ג'וב, בוקמרקט. ונלך לרייסס. תקשיב, שחף, אתה לא בסטרים ואני מאבד אותך. אני מרוכז אחי, אני מרוכז. אתה לא. תדאג, אני שומע את כל מה שאתה אומר, חבר. איזה מזל אחי. איזה מזל ששמתי לב להגדרות, זה היה נעול על פרסט פרסט. מה שלומך, הלו ביץ'. פיצה, אני מצטער, אתה כרגע לא מוזמן. אני כרגע משחק רק עם שחף. זה הולך להיות לייב סטרים שגם אגב יעלה ליוטיוב. וזאת אחת הסיבות. אגב חבר'ה, נשאר לי עוד $30 לבלו יטי, אז אם אתם מעוניינים לאיכות סאונד לא נורמלית, אתם צריכים רק לתרום $30, ואני בטוח שאנחנו מסוגלים לזה חבר'ה. שומע, אתה בפנים? כן, אני שלחתי לך בקשה. מה, אני שלחתי לך בקשה? לא, תבוא. אמרתי שאני יותר סרבר. לא, אבל אתה זה שתבוא אליי, כי אני היותר מגניב. אבל יש לי אחלה מרוץ, נו, בכלל תכנס אליי. גם לי יש מרוץ מגניב. אני לא יכול, אני באמצע, אתה עכשיו תבוא אליי. איך אני איתך? וואי, איזה נחס, טוב, תלך לי ברוקסטאר. הלכתי. לא, בעצם, אני אכנס לבד, לא משנה. איזה ארדקור אתה. עוד צריך את הבקשה שלך, יאק. ליאור, מה נשמע? הגעתי, הכל טוב, מה שלומך אופק? הנה, הצופים מתחילים להצטבר. אני מקווה שיגיעו יותר צופים, כי בדרך כלל יש לנו 80, ועכשיו יש לנו רק 20, שזה די מבאס. טוב, אני כותב להם שאני לא יכול לדבר עד 11:30, סבבה? עד 10:30. מצוין, תודה רבה שאתה מתנתק מהטלפון שחר. טוב, אני אתחיל את המרוץ. לא, אתה מסביר חמולות, תפסיק לסביר חמולות. לא הזמנתי חמולות. אחי, הזמנת את כל הפאקינג GTA. עשו לך באנר חדש. לא עשו לי באנר חדש, פשוט השתמשתי בטמפלייט, אגב. כי כרגע אין לי כל כך מעצב שיעשה לי עיצוב לערוץ הטוויץ'. אני חושב שאני אלך על זנטרנו. אין פה זנטרנו. טוב, אני אלך על אדר. אדר נראית לי ההצעה הכי אטרקטיבית פה. ואני אלך עליה בסגול KSI. עשו לך באנר חדש או שאני חושב. זה לא בדיוק באנר ויילד סקול. ואגב, אם אני לא טועה, אתה ביקשת פעם שעברה לעשות סאב והייתה איזושהי בעיה עם האפשרויות, אז עכשיו סידרתי את זה. אם זה לא אתה, אז תרשום לי בתגובות. שחף, אתה עדיין בטלפון, אנחנו... אחי, אני מקשיב לך, שנייה, אני אומר לך לא, שנייה. קיבל משהו? לא, למה הצופה הזה יכול לבוא ואני אצא ביחיד שלך לא יכול לבוא? אף צופה לא בא, שחף, זה רק סימבה. אני בפנים, יאללה. פאק, התחלתי בלי בוסט, הפעם. גם אני לא, אף אחד לא התחיל מוס. וואו, זה נראה לי ממש קשה הספציפי הזה. אלוהי. איי, וואטה פאק? אחי, אני עשיתי בו סלטה על הפאקינג דבר הזה. לא ידעתי שזה בכלל סיבוב, אני הייתי בטוח זה סתם רמפה. אני לא מבין מה צריך לעשות פה, אבל... תיכנס בי. פשוט לעשות ככה. יו, הצלחתי! הגעתי. גם אתה הגעת לצ'קפוינט? כן, הגעתי לצ'קפוינט.
וואו, זה היה די מגניב, אני חייב להגיד. מה? לא, ראיתי לו צ'ק פוינט. אז זהו, אני תופס עליך פער עכשיו שיהיה לך קשה מאוד לצמצם. זהו, ניצחת את המרוץ, ניצחת להשקעות המרוץ. לא ניצחתי, יש פה כמה לפים, יכול להיות שפעם הבאה אני לא אצליח. טיים אחי, זהו. יש שתי לפים? איך אני יכול לדעת כמה לפים יש במרוץ? הצלחתי, דאבל זי. לא, אחד, זי אחד. רגע, אני פשוט מלמיך קצת את הרעש מהמשחק כדי שלא יהיה לנו כאן בעיות. אוקיי, אני אחריך, אבל פתחת עליי פער. אני אעשה לך את העיצוב לסטרים. העיצוב לסטרים זה טמפלייט שאני עבדתי עליו. לקחתי טמפלייט ושדרגתי אותו. אני יכול להגיד שזה שלי, אבל אני גם לא יכול להגיד שזה לא ש... אני לא יכול להגיד שזה שלי בעצם. כי אני לקחתי טמפלייט ושדרגתי אותו. אני עשיתי את זה בגלל שאין לי באמת מעצב עכשיו שיכין לי. אבל בקרוב מאוד, אם אתם מכירים את סופר דייק HD, היא יכולה להכין לי עיצוב. וזהו, זה מה שהולך לקרות. מי זאת? אבל המטרה שלי זה לא DNF. וכן, זה חוקי ווילד סקול, למה שזה לא יהיה חוקי? זה לא איזה פשע של שובבים, אל תדאג. הוא לא גנב פה עוגיה, זה לא פשע. כן, זה לא... בסך הכל השתמשתי בטמפלייט. אתה עומד לסיים? ליאור, אני יכול אם תרצה. נתיב, אני אשמח, אבל... נדבר על זה אחרי הסטרים, פשוט אני באמצע פעם מרוץ פה ואני רוצה לנצח את שחף. לא, נתקעתי בעץ! ריספון, סאנק. וואו, תראה איך האנשים רצים להם ברחובות. למה אתה מתחיל לפניי? לא יודע. אני חושב שאני בצ'ק פוינט ה... וואו. אני בצ'ק פוינט הראשון. עשיתי את זה ושרדתי את הקפיצה. נייס וואן, שחף. תודה. נאי פלוס אפילו הייתי אומר. הנה, ועשיתי את זה. מצוין, קיסאי למבורגיני. האמת שזה לא למבורגיני, זה בוגטי ויירון, אבל עדיין. מה שלומך, אופיר פיסי? התגעגעתי אליך. אני בטוח שאתה התגעגעת לשחף. נכון. אני מקווה שאני הולך לדפוק לך DNF. אוקיי. האיכות של הסטרים בסדר, חבר'ה? אני הוספתי המון המון פלאגינים, ואני רוצה שהאיכות של הסטרים... תודה רבה לך, שחף. אני אוהב לעשות את זה, אני... מה התוכנה שאיתה אני עושה את הלייב? התוכנה נקראת OBS, יש לי מלא פלאגינים, מלא דברים, זה דברים ממש מסובכים. אני לא חושב שאני אוכל להסביר לכם איך זה בדיוק עובד. תודה רבה לך, שחר. יש לך דיינף אחי. זה מצחיק. זה ממש מצחיק, המשחק הזה. וואו, תקשיב, אתה מנסה לפוצץ אותי כל הזמן וזה ממש מעצבן. איך אתם בקום ראשון? סיימתי אחי. סיימת את המרוץ? כן. איך עקפת אותי? בסיבוב, אתה לא שמת לב שאני עקפתי אותך? לא. יש לי 11 שניות. יש לך DNF, יש לך DNF. כן, עכשיו יש לי. תודה רבה לך שחף. הכל בגלל הפצצות שלך. הנה, תראה את הקו סיום איזה קרוב הוא היה אליי, אני לא מאמין. לא, אני לא... אם היית נכנס עכשיו בפינה, יכלת לא לעשות DNF. לא, אני לא בדואי במקור היידרוג'ניק. וואו, אחי, אתה חשבת שאתה ראשון כל הזמן הזה? אני הייתי בטוח ב-100% שאני ראשון כל הזמן הזה. אתה עשית לי פה טריק של תחמנים, אה? זה מה שעשית. לא, הוא לא שם לב שאני עקבתי אותו בסיבוב, שאני עשיתי את הסיבוב לפניו. אוקיי, אני בוחר בוקמרק ג'וב. עכשיו, איך זה בוחר לי? לא, גיליתי שזה לא בוחר בוקמרק ג'וב, זה פשוט מוסיף את העבודה שעשית לבוקמרק. הם לא יעשו את זה, זה ממש... אני שונא GTA בקטע הזה. הבנתי. לא רק שזה טוען שנה גם... זה נראה לי מרוץ כיף. נראה לי מרוץ ג'יפים נראה לי יהיה מגניב. כן, הצבעתי לזה, כן. יש פה גם מרוץ מטוסים. אני הולך להשתין, אל תתחיל בלעדיי. אוקיי. זה חוקי לשנות את הטמפלייט. למה שזה לא יהיה חוקי לשנות את הטמפלייט, ווילד סקול? הוא נותן לך משהו בחינם, יש לך שום שכל הספורט לעשות את זה. זה לגמרי חוקי. אחי, עדיין זה... עדיין... די, אני לא יכול ככה. אני שומע את עצמי פעמיים. אולי אני אלחש לעזור. רגע, אני ארחיק את המיקרופון. הנה, עכשיו לא שומעים אותי. פעמיים. בעיה שקשורה למחשב, אתה יכול לעזור לי. לא, אחי. אני לא טכנאי מחשבים. אני סטרימר ויוטיובר. אל תשאלו אותי שאלות על מחשבים באופן פרטי. תוכל לומר לי מאיפה מורידים את הפלאגינים? אמרתי הרגע שאני לא יכול כי זה מסובך. אני שמח שהתגעגעת עליי אופק.
טוב, הצופים מתחילים להגיע מארוחת הערב. כמה רעש יש. חזרתי. הלאה, קסאמו, ממשיכים. למה אתה שלא משחקים עם אחרים? בסדר, אבל הם נכנסו, אני לא אציא אותם. אוקיי. לא, פיצה. וגם אם תגיד בבקשה, זה לא ישנה משהו. יש פה קצת האקר. איך אתה יודע? לבל 1113. רמה 1113. כן, זה האקר. אתה נראה שהוא האקר, כן. אני חושש, אני לא סגור. טוב, המכונית הכי מאיימת שיש פה, זאת נראה לי, כן, זאת נראית לי עם המבנה הכי מאיים. באיזה תוכנה אני מצלם? אני מצלם בתוכנה OBS ובאקשן. אקשן אני מצלם סרטונים ליוטיוב, ו-OBS אני מעלה סרטונים. אני מעלה לייבים. לא, אתה תוכל להגיד לי עוד פעם את התוכנה. אמרתי לך, OBS. עשיתי על זה פאקינג מדריך. עם אדובי פרימייר, למה אתה לא נותן לי לענות? כי אתה ענית משהו אחר. נכון, אז אתה נדחף לי לשאלה? כן, אני הכי חשוב פה, מה קורה? מה עדיף, בלו יטי או אויטי 2020? הבלו יטי הוא היחידי שאפשר להוות אותו בקלות לארץ, וזאת הסיבה שאני אלך עליו מאשר על המיקרופון השני שממש רציתי שזה הייתי 2020 פלוס אדישן. כל מה שחסר לי חבר'ה זה ממש קרוב אליי, שלא תבינו לא נכון. יש לי 150 דולר, המיקרופון עולה 185. 30 דולר זה כל מה שנשאר בשביל... אני לא מאמין, אני פאקינג אף כל כך. וואו, זה הכי... כולם פה מתהפכים בטירוף, זה לא כיף. כן, זה הולך להיות לי מרוץ ממש... נראה לי זה הולך להיות מרוץ ממש כיף דווקא. כן, זה כיף. זה נראה כיף גם. זה הולך להיות מצחיק, ואנחנו... יואו, איזה קפיצה מישהו דפק פה! לא באמת, התהפכתי בקטנה. כן, זה אני, מה זה האוטו הזה שיש לך? זה אוטו מגניב בצבע סגול KSI. סגול KSI? זה בצבע סגול ברניים כבר. אני מצטער, אני בסוף לא עושה פה סאב, אולי חידשתי את הסאב. אה, חידשת את הסאב אצל טולי, זה בסדר אביב, אני ראיתי היום, אני הייתי בסטרים שלו וראיתי שחידשת. זה בסדר גמור, אתה לא חייב לחדש פה סאב. זה הכל בגדר החלטה שלך. אבל האמת שדווקא בשבילך אביב אני סידרתי פה את מה שביקשת שזה יהיה אפשר שיהיה רק לחודש אבל לא נורא בסך בתכלס זה לא באמת משנה רגשות אשמה ברור שיש חנות מוזיקה בארץ אבל בטח קצת פספסת את ה... כן, קצת פספסת את הצ'קפוינט כן בקטנה כזה לא יותר מדי טוב, בקיצור איפה הייתי? בטוח שיש חנויות בארץ שמייבות את זה, אבל הן סוחטות כסף. אני לא את הבלו יטי רגיל, אני קונה את הבלו יטי בלקאוט אדישן. וואו, מה ציבוב. נחשב יותר טוב. נחשב יותר טוב. התפחתי. או, אני לא מאמין, הוא עקף אותי, השלוקנס הזה. מה? הם בחיים בכלל? לא ראיתי אותם כל המרוץ. בטוח כולם מתו. טוב, יש לנו 35 צופים, אני לא יודע לאן יעלמו כל הצופים שלנו, בדרך כלל יש לנו הרבה יותר. נכון, אני מחר זה יום שישי בערב אחי, מה זה פתאום? באמת ככה, לא? אתה אומר היינו צריכים להתחיל את 29, או שזה לא באמת קריטי? או ש... היינו דוחים אותנו מחר, אבל יאללה, התחלנו. אמרתי לך שאני כבר לא יכול לעשות לי מחר. בזאת הסיבה שעשיתי... אמרתי לך שאני לא יכול לעשות לייב היום. מחר. אני נוסע לאחותי. כן, אני יודע. אלגטו HD60 זה טוב להקליט. תקשיב, אחי, אם יש לך מחשב, עדיף לך לקנות מעבד טוב מאשר מכשיר הקלטה. למרות שמכשיר הקלטה זה אקססורי די מגניב, זה כיף, זה טוב למחשב, אבל אתה יודע, זה עניין של טעם, מה יותר נוח לך אישית. אני יותר נוח לי, אני לא אוהב להתעסק עם הקפצ'ר קארד שלי, שיש לי דרך אגב קפצ'ר קארד, נקרא Other Media Live Gamer Portable, והוא לא משהו, אני אגיד לך את האמת. זה די מאחר, זה ממש מהיר. אני ממש גרוע בזה. אני ממש טוב בזה, אחי, אני מפציץ פה. אתה לקחת צ'יפ נראה לי, ממש טוב. לא התהפכתי בכל הסיבוב הזה, כן, ראיתי מה הכי קל לנסוע. נהייתי איכשהו מקום שני. לקחתי באגי. לקחת באגי? אני לקחתי איזושהי מכונית עם מבנה מגניב שעושה לי פה אפחות כמו איזה חמין סגלגל. וואו, יש פה איזה לאגר מסריח. אתם לא מאמינים איזה מוזיקה מגניבה שמתי לכפתור הסאב, אז מי שמעוניין לעשות סאב, הוא יהיה הראשון שישמע את המוזיקה הזאת. זה היה הרעיון שלי. כן, זה היה הרעיון של שחף. רק בשביל הרקורד, שתדעו את זה.
פספס את הצ'קפוינט? לא, הוא סיים לפניך. לא, לא סיים לפני. אה, אוקיי, חשבתי שהוא לקף את הצ'קפוינט. מגניב לך, סיים את השני. וואי, יש לי דז'ה וו של החיים. שחף ליאורי, האחים שלי אוהב אתכם. אני אוהב אותך, קילר, אתה אח פה. אני אוהב אותך, אתה אח פה. וואי, ליאור, יש לי דז'ה וו שאני מדבר איתך, ואנחנו מדברים, אני, אילי ואתה, אנחנו מדברים על זה שאם נהיה בסטרים שלך, ואז כותבים לנו שאנחנו אוהבים אתכם. יש לי דז'ה וו של החיים עכשיו. ליאור, מה איתך? אתה מוזמן. אם אתה רוצה, אתה יכול להיכנס ל-GTA, אנחנו לא נחכה לך באופן אישי, אבל אם אנחנו נזמין אותך, נחכה לך חצי דקה, ואם אתה תיכנס, אז אתה יודע. ליאור, קוראים לי לותר אמסים במיינקראפט. יפה, אור, אני רואה שפתחת משתמש במיוחד בשבילי. כולם לקחו את האוטו שלך, אחי, רק אני לקחתי אותו אחר. תגיד, יש עוד מישהו שעושה סטרים שיש לנו כל כך קצת סופים? תיכנס לג'טלאג. תמיר עושה, תמיר. ג'טלאג, תיכנס. תמיר עושה. וזה לא קשור, אחי, זה יום שישי בארץ, זה נראה לי די מובן מאליו. חלק שומרים שבת, חלק בקידוש, חלק עם המשפחה, חלק יוצאים. איך אתה יודע שתמיר עושה בכלל לייב? הוא לא פרסם כלום. אין לי מושג, אני נכנסתי לזה, לאימייל שלי. אה, נכון, כי אני עוקב אחר. אה, טולי עושה. זאת הסיבה. מי זה טולי? הכל מובן. טולי, טולי פיפה. אה, אוקיי. זה בין הערוצים, ערוצי טוויץ' הכי גדולים שיש בישראל. כמה יש לו? והוא גם פיפאי. עכשיו אני מחכה לך 30 שניות, אם אתה לא נכנס פיצה זה בעיה שלך. למה לא נכנסת בינתיים לאונליין כבר, ואז אתה מחכה? יש לי בעיה במחשב ונגמר לי מקום בדיסקוסיט. אז לא משנה, נתחיל. הוא פרסם אתמול. אלה ליאור, זוכר אותי חמוד שלי אחד אחד. ברור שאני זוכר אותך דייק וויגאקס. דארק וויגאקס. וויגאקס! אני עד עכשיו לא הצלחתי להגיד את השם שלך כמו שצריך. אני חושב שאני אלך על האיידרה. האיידרה זה המטוס הכי מהיר. האיידרה, כן, זה יותר מהיר. זה המטוס הכי מהיר ואני ממש טוב במטוסים, אז יהיה לך פה מלחמה נגדי, אני מזהיר אותך מעכשיו. בוא איתי לבטלפילד, בחיית בוא איתי לבטלפילד. עזוב אותך, בטלפילד זה לא GTA. זה לך את התחת. It's not the same, my friend. זה הרבה יותר סקילים בבטלפילד, פה זה כלום. למה אני מתחיל מהאדמה? למה לא? לא יודע, זה התחיל עם האדמה כזה. יש נראה לי נשקים פה. וואו, למה המטוס שלי ממש איתי? אנשים פה פשוט תופסים עליי פר. אני מדבר עליך כמובן. אוקיי, אחלה זמן. הנה, אני יכול לראות בך. איזה טיפש, למות אז גבוה. פאק, יש להם נשקים אחי. יש לי רק ריסוס. הלו, בעצם. וואו, מישהו פשוט נגש בי. תודה רבה לך. You piece of Steiner. אין בעיה ברק. הם ממש גרועים, הם ממש גרועים. אני הולך לזכור אותך, אובמה. פאק, פגעו בי. פגעו בי עם טיל. פגעו בי עם פאקינג טיל. אבל בתכלס אני חושב שהסטרימים שלי הם בין היותר מושקעים בארץ. כאילו, בלי להחמיא לעצמי. אני פשוט חושב שאני משקיע ו... אה, כן, ליאור, הורדתי אותך עם ריסוס, לא סתם. ואתה יצאת עכשיו והשארת אותי מקום רביעי שאני אמרתי שאני אהיה מקום ראשון. כי זה עשית את זה GTA אחי, מה זה שונה. הם לא הורגים אחד את השני, נראה לי משטאפים. יש מצב. אחי, משטאפים של החיים הם לא הורגים את השני. אם יהיו עוד פרקים של רוקט ליג, כנראה שלא. אני אומר לך מעכשיו. כי אני לא רוצה להראות. עכשיו, גם לגבי קטן עליי, אני לא חושב שיהיה עוד פרק של קטן עליי, אני אומר לך מעכשיו. אתם יודעים שרוקט ליג הולך להיות... כנראה הולך להיות האי-ספורט החדש. מה, באמת? כן. אחי, מלא אנשים, מלא יוטיוברים מפורסמים משחקים בזה, וזה תחרותי רצח. אבל זה שהם משחקים בזה לאו דווקא אומר שהם הולכים... וזה כיף, וזה תחרותי, כבר התחילו טורנירים של זה, אחי. אתה רואה פרויים משחקים בזה, אתה נהנה מכל רגע. באמת. אני ראיתי קומנטרי על זה, והציפיות הולכות זה שזה הולך להיות האי-ספורט הגדול הבא. אוקיי. אגב, תמיר לא עושה לייב כי הוא פה בלייב שלי. אתה מבין? אני רואה מי בלייב שלי ותמיר פה. הוא עשה, אני רואה עסיק. אני ממש רחוק ממכם. אני ממש רחוק ממכם, וזה לא שאני טס לא טוב. שחף, שואלים אותך אם חשבת להיות ארכיאולוג, ומה שלומך, מיסטר וונדר? ארכיאולוג? מה, בגלל שאני חופר? זה די מאפן הבדיחה הזאת, למען האמת. כן. תמיר, מה שהוא עושה יותר מאוחר.
וגם פקסטורה עושה לייב, אני לא שמח שהלייב של פקסטורה יצליח כל כך. שחף שואלים אם אבא שלך גנן. אבא שלי. אבא של שחף הוא לא... הוא לא בדיוק הטיפוס הגנני, אני אגיד את זה ככה. הרגתי את הברלס, אתה יכול לעקוף אותו? תהנה. הרגת את ברלס? יופי, מצוין, יש עליי... אוי, אבל הוא יהיה מאחוריי והוא יהיה קרוב אליי. אז יהיה לו איזשהו סוג של בוסט כזה. מה אכפת לך? תגיד תודה. הורדתי את הראשון גם. בשבילך. אוקיי. הורדת גם את הראשון? כן. בונה, אתה יצאת בדס? הרגת שתי אנשים בחפלה אחת. כי אני טוב בריסוס. זה כבר בא מבטלפילד. אני ממש לא טוב בריסוס. אוקיי, הרגתי נראה לי. אתה לא רגיל לזה. הרגתי בריסוס. יפה. אבל עכשיו הוא מאחוריי. והוא הולך להרוג אותי. אני רואה את זה מגיע. טוב, הנה אני ראשון, למה? יש פה מקום ראשון. לא, הוא הביס אותי! אתה צריך להאט קצת כדי להיות מאחוריהם, זה טיפים ראשונים לדוג פייט. טוב, שואלים אותי מתי אני אשחק בפלייסטיישן 4, שאלה טובה ידידי, מתי שיצאו לו משחקים טובים. אבל זה הולך כנראה לקרות בתחילת שנה הבאה. רגע, מה אתם רוצים שאני אשחק? טוב, אני נראה לי אגמור מקום שני. יאללה, אני עושה את סיבובי ההיידרה הרשמיים שלי וניצחתי. מקום שני, זה די טוב, זה די מכובד, אבל אתה ניצחת, שחף. איך אני אוהב להגיד לך? מזל, מזל שחף. תקשיב, תקשיב. מזל שמתחילים, you piece of shit. אני לא נותן לך מועד, מיסטר וונדר. איזה שטוי אתה מדבר? אני לא יכול לדעת אם זה באמת אתה, כי תמיר סיפר לי שהיה איזה מישהו שקוראים לו מיסטר וונדר, שהוא מתחזה למיסטר וונדר האמיתי ונותן לאנשים בנים וטיימאוטים. אז אני לא יכול לסמוך על זה שאתה לא באמת... שאתה באמת מיסטר וונדר. אם זה חיקוי, יואו, אחי. אני לא נותן לטיימאוט. נו, משעמם לי, מה נעשה? בוא נתחזה לטוויצ'ר מפורסם, ואז יהפכו אותי למוד, ואז אני אתן בנים לאנשים שמימים. הוא לא טוויצ'ר, הוא יוטיובר מהדור הישן. הוא כבר פרש מזמן. אז למה שהוא יסתכל בטוויצ' שלך? זה בדיוק העניין. בסטרים שלך. ואם הוא לא מגיב, זאת אומרת שמה שאמרתי פה נכון? אתם רואים? אתם רואים? בן אדם, אכלו אותך עכשיו בלי מלח. הלבל 1113 לא טוב כמו שהלבל שלו מראה. כן. אז רוב הסיכויים שהוא צ'יטר. אני חושש. אני חושש. אני נראה לי ללך על Add the Race. Add the Race נראה לי ממש מגניב. כבר הצבעתי לזה. אנחנו הולכים, לא משנה. מבקשים ממני לשחק Black Ops 3, Advanced Warfare, GTA V, Horizon, Battlefront. סטאר וורס, באטלפרונט. באטלפרונט, כן. כן, אני מכיר את המשחק הזה. באטלפרונט הולך להיות משחק אחד ממשחקי השנה, לפי הציפיות. זה הליקופטר. אחי, זה נראה כל כך מציאותי. הבאטלפרונט הזה נראה כל כך מציאותי שזה מפחיד. אני חייב להגיד שבאטלפרונט נראה ממש טוב. הגרפיקה משוגעת לגמרי, וגם המשחק עצמו, זה די מזכיר את באטלפרונט, האמת, המשחק עצמו. כן, זה איכות די מטורפת. תגידו חבר'ה, יש לי שאלה אליכם. האם זה חשוב לכם? שיראו בעצם בסטרים שלי בחירת איכות, או שזה בסדר לכם עם האיכות שלי עכשיו בלי שום קשר לבחירת איכות, ואתה יכול להתחיל בבקשה? זה לא אני. ליאור, תיתן לי מוד, אם אני אמשיך להיות בלייבים שלך, אני לא יודע אח שלי גיבור. זה משנה לכם, אתם... לא, אני לא מבין, זה משנה לכם או שזה בסדר? תעשה בחירת איכות. אחי, זה לא כזה פשוט לעשות את זה. אני צריך שיהיה לי 100 צופים קבוע. ולפי מה שאני רואה עכשיו יש לי 50, שזה לא מתקרב אפילו לדרישות שלהם. הם אומרים שאיכות בסדר, אז אני מאמין להם. כל עוד יש איכות טובה... אם אתם אומרים שאיכות טובה, זה מה שחשוב. וואו, כמה אנשים, what the fuck? רק עכשיו אתה קלטת את זה, אני די בטוח שאתה היית בוואטסאפ עם הידידות האלה שלך, המפוקפקות האלה, שאני בחיים לא שמעתי עליהן. אתה דפק פה חיוך כי אני צודק. אתה דפק פה חיוך כי אני צודק! אתם לא מאמינים חבר'ה, אני הורדתי לגלקסי LG, ל-LG שלי, אני הורדתי לו Angry Bird 2, אתם מתים איזה יופי, חכו. הנה תראו. כן, ליאור, כנראה, יש מצב שגם אני קונה חודש הבא, זה... הדרישות של Battlefront זה GTX 680. זה משוגע, אם המינימום זה...
תראו חבר'ה, זה חבר שלי, Angry Birds 2. יאללה, אני משחק. רגע, למה זה ניתן כל כך הרבה זמן? מה יש לך, LG? אתה מתחיל לפשל לי, קניתי את כל הכיום. הנה, טוען, הנה, מצוין, שימו לב. עולם ה-Angry Birds. אני אוהב את ה... יש איזושהי ציפור שעושה... מנג'אד. אני מת עליה. נכון. יש אחת שעושה חמולה. ברור, שחף אשכנזי, מה אני אגיד לכם? אני חצי אמת. האמת, אתה יודע שמסתבר שאני רבע מזרחי? וואלה, אני חצי אשכנזי, חצי מזרחי, כאילו. אני לא נראה, אבל... תראה, הנה, יש את האש שעושה את הכל המצחיק הזה. רגע. הנה. הנה, סוף סוף התחיל המרוץ, למה לקח כל כך הרבה זמן? תקשיב, תיקח מרוץ עם ספיד, אני אומר לך תיקח את הבאזארד. באזארד זה המטוס הכי, ההליקופטר הכי טוב. תיתן טיפים איך להתחיל לרוץ יוטיוב לגיימרים. הדרך הכי טובה לעשות את זה? פשוט תהיה אתה. אין לי טיימת טיפ. תשלחו קישור ללייב של פקסטורה. בני, אני מבקש ממך, אם אתה רוצה להשיג את הלייב של פקסטורה, לא כאן. מי ששולח לו את הקישור מקבל טיימאוט, דרך אגב. אתה באת לסטרים שלי כדי לראות את הסטרים שלי, זה קצת לא מוסרי. זה כמו שיש שתי מסיבות שמתרחשות באותו הזמן, ואתה הולך למסיבה אחת ומדבר על המסיבה השנייה. זה כמו ללכת למקדונלדס ולאכול שם המבורגר של בורגראנץ'. נכון, זה בדיוק אותו דבר. למה אני עוד פעם מתחיל אחרון? למה אני מתחיל אחרון? רב בכאוס. נכון, אני לא משתמש בבזוק היום, זה נכון. אבל אין מה לעשות, זה מה שיש. זה GTA רייס? אני לא סגור על זה. אני לא חושב. לא, זה לא GTA. אני עוד פעם התחלתי אחרון. אני, יש לי יתרון, אני עם הבאזארד, שזה בין ההליקופטרים הכי... אתה לקחת את ההליקופטר הכי מהיר. כן. אבל ממש קשה לשלוט בו, אני מזהיר אותך כבר מעכשיו. בסדר, אני יודע לשלוט בהליקופטר. הכל טוב, מה שלומך, ליאם? ליאם 2003. עדיין אין לנו 50 צופים, חבר'ה. תביאו חברים, מה קרה? כן, תביאו חברים, תביאו את הסבתא, את הסבא, אתם יודעים, יום שישי. תהיו יחצנים לרגע, תהיו יחצנים לרגע. יום שישי, כן. תהיו יחצני מסיבות, כמו שאני... כל יום. אוהב לקרוא לזה. אני יחצן מסיבות, חבלז לכם על הזמן. חבלז ששב. חבלז זה... זמן. לשתוק. אין לך חברים? אני לא נורא פאנקי בפאנקי קלאץ', שזה בסדר גמור. שחף, מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? אתה זה שנכנסת בי והרסת לי הכל. אתה נרצידי, נו, אני פספסתי את הצ'ק פוינט. נכון. אתה באת בשום מקום. ונכנסתי בך. ג'וקי היחצן. כן, יש לנו 50 צופים. יו, תגיד, אפשר לתרום כסף מוויזה? כן, אחי, אני חושב שאפשר לתרום כסף מוויזה. אתה צריך ללחוץ על other payment method, ואני חושב שיש שם אפשרות לוויזה. לא, הלו, לתרום אפשר רק מפייפל, לצערי. זה האפשרות היחידה. נכנסתי למים. חבר'ה, בדרך כלל יש לי הרבה יותר מ-50 צופים, בדרך כלל יש לי בסביבות ה-80, אבל אני לא יודע מה קרה היום, אבל זה בסדר גמור, אני לא... אני מתאר לעצמי שזה יום שישי, ולא כולם מגיעים, אבל זה בסדר. זה לגמרי בסדר. יאללה, בוא ננסה לסיים את המרוץ הזה בפרסט פרסון. זה יהיה לי הולך להיות קצת קשה. אבל עדיין, בוא ננסה לעשות את זה. ליאור, שאלתי אותך כבר כל הלייב הזה, האם העכבר רייזר דט עדר חרומה הוא טוב. אני עשיתי עליו אנבוקסינג אחי, ואמרתי שהוא מושלם בשבילי. יש לי יד קטנה, ובגלל זה אני אוהב את הרייזר דט עדר, כי הוא מתאים ליד קטנה. אם אתה בחור של יד גדולה, אני לא בטוח שהעכבר הזה יתאים בשבילך. יש לך את הרייזר, את הסטיל סיריס רייבל, שהוא לידיים קצת יותר גדולות ורחבות. וכן, זו התשובה שלי בשבילך. מה ההבדלים בין הבלו יטי ל-AT 2020? אין כל כך הרבה הבדלים למען האמת. כמו שאתה אומר בלו יטי, אני חושב שאתה מדבר על המפלצת היטי. לא. תקשיב, הבלו יטי, יש לו הרבה יותר פיצ'רים. וגם הרבה, הוא הרבה יותר מפורסם מה-AT 2020. זה ההבדלים העיקריים. מה קרה? למה זה החליף שיר פתאום בלי שום סיבה? לא נורא. כן, צריך לעשות ריספון, נראה לי שעוקפים אותי עכשיו בגלל זה. אומרים שקנו לי רייזר דאטה דכרומה, כולל פד, נחמד? נחמד. עוקפים אותי בגלל זה. מקודם נתקעתי בעת, ורק עכשיו ההליקופטר שלי נהרס מזה.
כאילו זה משך את זה עד עכשיו, ורק עכשיו נדפק לי הליקופטר. איזה מקום אתה? אני? אני מקום שני ואני לא מצליח לעקוף את הראשון, אבל יש לי סיכוי די טוב לעשות את זה עכשיו. הראשון, ראשון מההתחלה, אני פה צמוד לשלישי. אמרתי לך שנתקעתי מקודם ב... אתה מקום שלישי רביעי? הוא פספס את רביעי. אני צמוד אליו. אני לא פספס את צ'ק פוינט. ליאור, קניתי מחשב, האם הכרטיס 970 הוא טוב? כן, הכרטיס מסך GTX 970 הוא כרטיס מאוד בסדר, אני לא הייתי אומר שהוא מעולה, אבל הוא כרטיס די טוב. יש לי אותו, דרך אגב, אני משחק איתו כרגע. אני כרגע משחק על V-Sync כדי שה-CPU שלי לא יתאמץ יותר מדי. מי שלא יודע, V-Sync נועל את ה-FPS ל-60 כדי ש... אתם יודעים. אנשים רוצים שאני אחזור לטוויץ'. אני לא מבין למה, אח שלי גיבור, אבל אני אקבל את הדעה שלך. טוב, סיימתי מקום שני. האם הכרטיס R9... לא! 290X הוא טוב? כן, הוא כרטיס די טוב. למה הוא לא משהו? אופק שואל למה הוא לא משהו. בגלל שיש לו בעיה בזיכרון. כתוב לך על הקופסה שיש בו 4 ג'יגה בייט, אבל למעשה אם אתה עובר את ה-3.5 מתחיל עם מהר מלא FPS דרופס. אני לא חוזר לטוויץ' אח שלי. אני לא מאמין, הוא עקף אותי בגלל ש... נתקעתי בפאקינג עץ. סיימתי רביעי, איזה מאפן. אתה יכול להמליץ לי על כרטיס מסך טוב של המשחק יעבוד לי בלי תקיעות. ליאור, אם יש לי רייזר, הביסוסאי וה-DPU שלו מושלם, כי אני לא אוהב... כן, אני חושב ש... DPU גבוה בתכלס, תחשבו שיש לי אכבר באכבר הזה, רייזר דאטה דה יש לי פאקינג 10,000 DPI, תנחשו כמה אני משתמש, תנו ניחוש 800, אני משתמש ב-800 DPI DPI זה המהירות של האכבר אם אתה לא יודע. אתה רוצה לעשות עוד מרוץ? כן, יאללה, אבל בחיית, תעיף כמה אנשים, זה לא כיף כל כך הרבה. אז תצא מהלובי. אנחנו נעשה מרוץ אחרון ואנחנו נעבור למשחק הבא כי אנחנו כבר... איך יצא מהלובי באמת? אנחנו כבר 40 דקות ב-GTA. איך יצא מהלובי? מה המצב לותר? הכל טוב, אבא קריר. אני יוצא מהלובי. אבא קריר הוא אומר. אבא קריר. יאללה, פרי מוד? רגע, שלחו לי הודעה, אני מסתכל עכשיו בפלאפון הענק הזה. תחשבו איזה ענק זה. זה לא יודע, זה פלאפון ענק, קניתי אותו היום. תחשבו שהמסך הזה ב-4K והמסך הזה ב-1080p. זה מה זה הזוי? תודה רבה לך עדן 1-2-3-1-2-3. למה הפסקתי לצלם בטוויץ'? בגלל שהטוויץ' לא מוכן לתת פרטנרים לערוצים קטנים. יו, לותר זה הכינוי שלך. אתם יכולים לקרוא לי לותר אם אתם רוצים. אבל האמת שלוטר זה בדיחה מסדרה שנקראת הפרלמנט, והיא סדרה די גדולה. טוב, אנחנו נעשה מרוץ אחרון. וכמה אני קונה את הבלו ידי? $185. אתם רואים כמה אני משקיע בפאקינג ערוץ הזה? שומעים כפול בגלל שחף האידיוט. הנה, עכשיו זה אמור לפתור לכם את הבעיה, אני אשמע רק את עצמי. אתם עכשיו הולכים לשמוע רק אותי ולא את המשחק. תשחק לפט פורדד עם הבחורה הזאת. אני לא חושב שהיא נמצאת כאן כרגע, אז לא נראה לי שאני יכול. קבומוס פיריאל. אני לא רואים. תקשיב, שחף, אתה חייב לעבוד לקנות את המקום. שחף! אתה שולח לי? אתה פשוט חייב לקנות את המיקרופון לדבר כמה שיותר מהר, כי פשוט ש... כל פעם שאתה הולך שומעים אותי פעמיים, וזה פשוט מחרפן את הצופים ואותי. אוקיי, סליחה, שכחתי להפיק את האוזניות. תודה רבה לך. שולח לי בבקשה? טוב, אני שולח לך. ליאור, כמה הוא יעלה בארץ? בארץ הוא יעלה 800 עד 1,000 שקל. מה פספסתי? ובחול הוא עולה... 720 שקל. מה פספסתי? לא פספסת כלום, חוץ מזה ששמעו אותי פעמיים וזה היה ממש מעצבן. סליחה. צודק.
טוב, יאללה, נתתי לך אינווייט, מרץ אחרון, ואז אנחנו עוברים למשחק הבא שאנחנו נעשה סקר עליו כבר מעכשיו. אנחנו עוברים, אני אוהב אותך. רגע, אני עושה סקר לפני שמתחילים. איזה משחקים אתה רוצה? אני? כן, פיידיי 2. פיידיי 2, Left 4 Dead, Advanced Warfare ורסט. Left 4 Dead 2 ורסט. תלמים חבר'ה, אתם מוזמנים להצביע. 3, 2, 1. אני רואה את החלונות לאוטו הזה, זה ממש כיף. ממש עבוד. טוב, יאללה חבר'ה, אפשר להתחיל. ליאור, אפשר גיי מוד? ג'י מוד הוא רוצה. לא, ג'י מוד אני לא יכול אח שלי. אין לי את המשחק כרגע אז אני לא מעוניין. לא, וגם אם אתה עושה על זה סטרים, יש שם סרברים שטוענים מלא זמן, ויש שם סרברים שאתה פותח את המפה ויש מפה סגולה, עזוב. זה בעייתי לעשות את זה, מאוד בעייתי. תתחיל. רגע, אני מעיף את האנשים שאנחנו לא רוצים. רגע, אני מעיף את הברל הזה. קנסל אוטו אינווייט. אני לא יכול לעשות כלום עד שהוא נכנס. תעשה על הטלפון שלך אנבוקסינג, אני יכול לעשות עליו. אם אתם מאוד רוצים. נותן לו. מצטערים ברל, אנחנו אוהבים אותך. יאללה, תתחיל לפני שהוא ייכנס. תרגע, הכל טוב. לא, פשוט, מה אתה רוצה שעוד אחד ייכנס ג'וינינג ואז נחכה 15 שניות? תגיד לי, רק שנייה, יש פה אנשים ששואלים. רוב האנשים פה רוצים רסט. ורושמים, מה אתה אומר על ה-LG 3? כרגע הוא בסדר, אני קניתי את הגרסה של ה-32 ג'יגה. והיא די טובה. היא אפילו חיה רעה. איפה קנית וכמה ילדה? קניתי אותה, קניתי אותו ב-KSP ועלה לי 1800. 32 ג'יגה. כשאתה חושב שהגלקסי 5 עולה 16 ג'יגה, 1900. אחי, יש את הגלקסי 6 עכשיו שעולה 2000 ומשהו, אבל הוא טוב. אחי, זה מסך של פאקינג 4K, שתבינו. הסיבה היחידה שאולי הגלקסי יותר מהיר מה-LG, זה בגלל שהמסך של ה-LG הוא 4K. ואז בעצם, אתה יודע, להחזיק מסך של 4K זה דורש המון משאבים. איך זה אין? לך דיין. אתה עושה לי את זה כל הזמן, אני בדרך כלל לא פותח עליך בכלל באש. אבל אתה פתחת, ואני לא עושה לך את זה מול הפנים, אני אצא לך בוקשים מאחורה. זה עדיין לא כזה מענג. יש לי בדיחת מין. זה בסדר אח שלי, קודם כל שיהיה לי כסף למיקרופון. אחרי זה נדבר על זה. אנשים כרגע לא תורמים, כל מה שחסר לי למיקרופון זה 30 דולר ויהיה לי בפאקינג בלו יטי. אבל זה עניין שלכם, אתם מחליטים אם לתרום או לא. אם כל אחד מכם יתרום דולר, תחשבו יש פה 60 צופים. אם כל אחד יתרום דולר, יהיה לי את המיקרופון. אבל אתם לא חייבים. לא, זה לא חובה כמובן. הכל בגדר המלצה. ליאור, לא רואים הכי טוב. אין לי מה להגיד על זה. אני מסטרים על האיכות הכי טובה שאני מסוגל. זה סטרים, זה תמיד יהיו בעיות בסטרימים, אין מה לעשות. זה לא בעיה, אני לא יודע, JW. לא, אין לי קשר JW. אני לא קיטי פליי גיימס, בסדר? למרות שהיא מאוד יפה, אני יודע. אבל אני לא קיטי פליי גיימס. או פאק, שכף ממש מאחוריי. אני לא מבין, איך המוקש שלי לא לקח אותך? אחי, יש פאקינג כביש שלם. ואיך אתה רואה אותו? אני לא רואה אותו, אבל כנראה שלא עברתי שם בדיוק. תודה רבה לך, שח. אתה פאקינג פוצצת אותי. בטוויץ' ראו יותר טוב, אז אין מה לעשות אח שלי. זה מה שיש. לא, לא הייתי מהיר מספיק. כרגע? תגיד תודה. לא הייתי מהיר מספיק, אני לא מאמין. עדיין לוקף אותי. לא, כן, לא הייתי מהיר מספיק בראשון. בגלל שעשיתי חריקה, לא הגעתי לצ'קפוינט. חריקה, איזה חמוד. כן, איזה מילה ישנה. חריקה, לא עשיתי חריקה. יו, מה זה, מה אתה עושה פה שחר? יו. עשיתי את זה פרסט טריי. גם אני.
לא, זה לא היה פרסט טריי. אה, אחת אתה מושלם, יא זבל. כן, זה מה שקורה. כי אני כזה גאון. וואי, הסיבוב הזה לוקח שנה. ילד זבל? ממש אבל. לא, לצערי אחי, אתה לא תוכל להצטרף לראסט. לא, אני לא חושב שאנחנו נשחק ראסט בסוף, כי לשחף אין ראסט. אז אנחנו נצטרך לחשוב על משחק שיש לשנינו. כמה לראסט באמת? כמה לראסט? וראסט זה גם... ראסט עולה 20 דולר. חשבתי לקנות אותם דקה. יקר? 16 דולר ב-G2A יעלה לך. 16 דולר? לא, מה? הכי מה שקל? 16 דולר זה פאקינג כלום. מסתבר שהאוריסיוס זה המכונית הכי מהירה שיש. אוקיי. אני מעדיף את האדר, אני תמיד עם האדר. האוריסיוס פשוט פצצה. אגב, יש לנו שתי לפים, אתה מודע לזה שאנחנו עכשיו בלפ שני? כן, אין לו. לא קלטתי את זה עד עכשיו שיש שתי לפים. אני ראיתי בהתחלה, בהגדרות. זה בסדר, בא, זה הכל טוב, נשמה, אתה כאן, זה משמח אותי שאתה פה. וכן, אתם רואים, מי שחדש כאן בסטרים, או שלא היה הרבה זמן, יכול להיות ששמתי אוברלי חדש, אוברלי, וזה נראה ממש לא רע. אוסיריס, כן, זה השם שלה. רק שתדע שהפרומקסיטי מיין עולים מלא כסף. אני יודע. לא כדאי לשים אותם. והם גם לא תמיד עובדים, שתבין. כן, כי אתה צריך לעבור מעליהם. וגם יש רק 5. אם תכניס עם אורפי, אם תצא מותם... תקשיבו חבר'ה, מי שאומר שהאיכות באיטבוקס לא טובה, רק שתדע לך שהאיכות פה יותר טובה מטוויץ'. הדילי פה הוא פאקינג 4 שניות. שתבינו, תרשמו עכשיו משהו בצ'אט ותקלטו שתוך 4 שניות אתם רואים אותו על המסך. בטוויץ' אני עולה לכם 20 שניות אחרי שאתם כותבים לי משהו. אני רואה, כן. אני רואה את זה, ואז 20 שניות עד שזה מגיע אליכם. אתם מבינים את הדילמה כן, פה? כן, זה בערך ככה, זה בערך ככה. זאת הסיבה... תענה על השאלה הכי חדשה שיש, תראה, שירו עד כמה קטן הדילי. איך קוראים לתוכנה שנורדת את ה-FPS? זה לא תוכנה, זה נקרא V-Sync. זה V-Sync, זה אפשרות שיש ב-GTA שפשוט נועלת לך את ה-FPS. זה לאנשים שרוצים לא להעמיס על ה-CPU שלהם, כמוני למשל. ה-FPS שלי עכשיו למשל הוא נעול ל-60. בגלל זה המשחק נראה לכם פאקינג כל כך... הגעתי לצ'קפוינט, כן הגעתי. הוא נראה לכם ממש חלק, והסיבה היחידה שהוא נראה לכם כל כך חלק זה בגלל מה שסיפרתי לכם עכשיו. אוי, נו באמת, נצלח את הניסיון הראשון. זה כיף. כן, אני חושב שזה GG. יכול להיות אבל שאתה תיקח אותי בסיבוב כמו פעם שעברה, אני לא פותח את הפה. אני כבר מפחד. 20 שניות דיליי. ליאור, פתאום שומעים אותך יותר חלש? הנה, אני אקרב את המיקרופון לפה. עכשיו אמורים לשמוע אותי יותר טוב. מה זה אומר, יש לך ניצחון? כן, ניצחתי כבר. אמנו, אין לי דנף אבל. ליאור אחי, זה ניר שמה, אני יכול לפתוח לך סרבר בג'ימוד ותשחק בו עם החברים שלך או גם איתי, אני יכול לשים לך כל מפה של הכל. אני מצטער חבר, אבל אין לי כרגע ג'ימוד על המחשב. הגענו ל-70 צופים! 70 צופים שחף? אנחנו חזרנו למיטבנו. יאללה! קדימה חבר'ה! עכשיו אנחנו נחליט ביחד למה משחקים. רגע, בחיית עוד מרוץ, אחרון. לא, זהו, אנחנו כבר 50 דקות ב-GTA, אני הבטחתי. אבל בוא, אני עוד אחד. אבל אתה יכול לרצות. תשאל אותם רגע, אתם רוצים עוד GTA? אני בא לי רצח. אני נהניתי. אנשים לא רוצים. לא רוצים? זה לא שכולם לא רוצים, פשוט. אתה יודע. אוקיי, סבבה, אני יוצא. יש כאן הרבה שרוצים, יש כאן הרבה שלא רוצים. אני לא יודע בדיוק. אגב, אני שם... יצאתי. אני מקווה שזה לא מפריע לכם, אבל אני שם סלואו מוד חבר'ה. ככה אתם לא יכולים להספים. מורות לא יענה, אני לא יענה פה. כן, הוא לא יענה. טוב, אני יוצא לכם מה-GTA שנוכל... כן, והבנתי למה הוא עשה את הקטע, אל תעבור להורות. כן, אני אומר גם להם עכשיו שזה, שהוא עשה איזה סרטון שהוא דיבר עם מוקדנית של בזק בינלאומי והיא פשוט אמרה לו כזה אל תחשוב בכלל לעבור להוט. זה היה די מצחיק. טוב. כאילו הוא עושה מחאה כזאת. בכללי הוא עושה מחאת האינטרנט. מנסה לפחות, אני לא חושב שהוא מספיק גדול בשביל זה, הוא צריך להיות הצינור יכול לעשות את זה, צריך להיות שתיים יכולים, לא נראה לי שהוא יכול.
כן, חדשות 2 יכולים לעשות את זה, אבל הוא קצת... הוא גדול, אבל עוד כדי כך. לא, מורת לא היה עשה עם בלגן, זה היה פעם. אוי, מה שלומך נרי? לא משנה, אני פיצרתי. אני מוריד סלואו מוד, תכתבו כמה שאתם רוצים, תספימו. לכו על זה חבר'ה. אני מקטין את הסלואו מוד. יאללה, אין סלואו מוד. יצא לי סלואו מוד, מצטער חבר'ה. טוב. עכשיו אנחנו נחליט ביחד מה אנחנו משחקים. הסקר נגמר. ומה שיצא פה זה 21 קולות לראסט, אבל זה לא סקר אמין, בגלל שאנחנו לא יכולים לשחק ראסט. אז אני מוסיף לנו את קוד, ומי ששואל את עצמו עם מי לשחק Left 4 Dead זה עם נלי ושחף. אז כן, זה כל האפשרויות בחירה שלכם, יש לכם כמה שניות לבחור. ליאור, זכה המיקרופון, אולי תקנה מיקרופון משלך. למה אתה מספים עם רום? אתה תקבל טיימאוט. ספאמרים, אתם מקבלים פה טיימאוטים. אני מצטער, אני לא אשחק פה ראסט. וואו. מה? הייתי פה סרטון ממש ממש מגניב. אוקיי, לך על זה. טוב, יאללה, סלואו מוד על 5. לי לא מפריע מיק. אני הכי יפה. יש לנו פה 13 ל-Call of Duty Advanced Warfare. אחרי קוד ואז פיידיי. אז כן, נשחק קוד למשך משהו כמו 20 דקות. אז יאללה פיידיי, ואז נעשה איזה משימה בפיידיי. כן, לגמרי. אז יאללה, קוד AW. או במילים אחרות, Call of Duty Advanced Warfare. סתם. אז כן, עכשיו זה הולך להיות שאלות ותשובות, אתם הולכים לשאול אותי שאלות, אני הולך לענות לכם עליהן מאוד מאוד פשוט. וכן, בואו נלך על זה. שנייה אחת, אני רק מסדר פה את ה-Call of Duty. אני עד עכשיו עם ה-GTA פתוח, אני צריך לסגור אותו. משתמש לי ב-21 CPU. סגרתי את ה-GTA. ואני עכשיו פותח את ה-Advanced Warfare. מצוין. אז חזרנו למוד הרגיל. של הצ'אט הרגיל. עכשיו אני רק משנה לכם את המשחק ל-Advanced Warfare שתוכלו לראות מה אני עושה על המסך. הנה, זאתי. יאללה חבר'ה, בואו נלך על זה. כשאתה רושם סיסמה בווינדוס 10, איך אתה משנה רקע? יש לך אפשרות שם ב custom options של העיצוב, אתה יכול לעצב את זה איך שאתה רוצה. טוב, יש לי פה כפפות לג'נדרי, אבל מצד שני, אני רוצה לעצב רגע את הדמות שלי לפני שמתחילים. אגב, שחף, אני אשמח אם תקריא שאלות. אני אקריא שאלות. שואלים אם יש לך מיינקראפט? יש לי, אבל אני לא הולך לשחק איתכם מיינקראפט היום. איזה דת אתה? איזה עדה אני. אני רבע... דת שואלים. אני יהודי. מה, לא מוסלמי? לא. אוקיי. אני יודע, זה טעות נפוצה, אני יודע שזה טעות נפוצה. יצא כבר. יש פה מישהו שמביא את המפרט של המחשב שלו והוא שואל איך זה, יש לך כוח לקרוא את זה? אני לא יכול לקרוא כזה, אני אמרתי, אני לא טכנאי מחשבים פה חבר'ה. תשאלו אותי שאלות עליי, על הסטרים, אבל לא על פאקינג מחשב. בוב דה קין שואל אם אתה אוהב אותו. אני מחזב אותך פלוס. איפה מורידים דרך 12? לא צריך להוריד את זה, זה מגיע עם הווינדוס 10. והעדה שלי, העדה שלי זה, אני סוג של רבע ספרדי וכל השאר מזרחי, וכל השאר אשכנזי. אני ספרדי, תהיה ספציפי. אני ספרדי, בוא נגיד שאימא של אימא של אימא שלי היא על זזה, היא כאילו היא זזה בין מדינות, אז היא הייתה בהתחלה בספרד ועברה ליוון ואז לישראל. אוקיי. אולי משמור, אני לא יודע מה יש לחפש ביוון, אבל לך תבין את האנשים של אותה תקופה. פיצה, לא אמרתי את השאלה שלך, ליאור שחף, שואל אותך אם שחף פאקינג דושבג. וואו, ברור, שחף הוא פאקינג דוש עוז. באז, GTX 760, זה כרטיס, סבבה. אגב, אני אשמח לשמוע, שחף תגיד לי איך החוט של הסטרים נראית. חוט של הסטרים? כמו שסטרים אמור לראות. סביר, סבבה.
כאילו אי אפשר איכות גבוה, זה נראה טוב, זה נראה טוב. זה נראה בסדר בסך הכל? אי אפשר הכי גבוה, כי זה סטרים, כן. באז, ה-GT, הכרטיס שלך סבבה. אני יש לי 960 והוא ממש טוב, ו-760 זה סבבה פלוס כזה. כן, אבל חבר'ה, למה אתם שואלים כל כך הרבה שאלות על מחשבים? תשאלו שאלות. שואלים אותך איך היה ההשכרה של סבא שלך. האמת שזה תמיד קשה. אתם יודעים, כל שנה זה קשה. אבל... אתם יודעים, מתגברים. הכי כואב זה לראות את סבתא שלך בוכה. זה הכי כואב. כן, נכון, נכון, לראות... אתה כולך עצוב. אתה כולך עצוב. אמא או סבתא, כן. אתה כאילו, כולם עצובים, ואז היא חייבת לבכות, ואתה כולך כזה... נו באמת! למה? למה? ואז אתה כולך כזה מתחיל... טוב, זה מצב עליי, בוא נפסיק לדבר על זה, די. כן. לגמרי. מה עם ה-Q&A, יחמין? מה? מה עם ה-Q&A, יחמין? ה-Q&A, שכחתי ממנו לגמרי. אני צריך לעבוד עליו. מאחר אני גם לא אעלה סרטון בגלל שאני נוסע. אני צריך לחשוב מה לעשות. 1-3-4-5-6-7-8-9 אמר יבני זונות לתת לו טיימאוט? כן. אוקיי, מצטער, אסור כלל פה, מצטער. לא מצטער, הוא עשה טעות, בעיה שלו. זה הרובה מהסרטון? איזה סרטון? של Improver Skills. אה, זה הרובה מהסרטון? זה היה. אבל הרובה הזה, הרמתי אותו מהרצפה באופן אישי. תגיד, כמה רובים יש בקוד AW? הרבה. יש די הרבה. אני רוצה לדעת איפה יש יותר, פה או באטלפילד? אני חושב שבבאטלפילד יש קצת יותר. אני שיניתי פשוט את המשחק, חבר'ה, אני מצטער שהייתי FK. מתי עשית פעם אחרונה פלוץ? פעם אחרונה? כן. לפני כמה דקות. ליאור, you're a piece of silv. אתה הוא הסילבר כאן, חבר. אם הוא יקנה בלק אופס 3, כן, הוא אמר את זה הרבה פעמים, הוא הולך... אני קונה בלק אופס 3, האמת שעוד מעט יוצאת בטא, אבל הכסף שתרמתם לי, אני לא רוצה לקנות איתו בלק אופס 3 של המיקרופון. אתם יודעים? אדיר, הכל טוב אחי, מה איתך? ואני מחליף את האוזניות שלי בימים הקרובים, אני כבר... אני לא מחליף את האוזניות, אני מחליף את המיקרופון. קונה מיקרופון ב... אני לא מבין מה המשמעות שלה. אני צריך את העזרה... האוזניות שלי סבבה לגמרי, באיכות ממש טובה והן טובות. הבעיה שלי זה המיקרופון. ויאללה, תביאו המלצות למיקרופונים. לא יקרים מדי, כי אני לא טוויץ', כי אני לא סטרימר בעצמי, אני לא רוצה משהו באיכות גבוהה מדי. יש לך הרבה ב-$20. יש לך סמסונג גו מיק שהוא סביר. איזה טלפון יש לך? G3. יש לי, קניתי LG G3 וקניתי אותו היום. כן, הוא קנה אותו. לא, זה בסדר, לא צריך מנהלים כרגע, יש לי כאן את שרחף ששומר על הצ'אט, ואם לא, יש לי כאן בוט ששומר על הצ'אט. הכל בסדר, תודה. אקלה שואל אם זה נכון שהוא שמע שיוצא GTA San Andreas HD? יצא. לאקסבוקס 1, אם אני לא טועה, יצא GTA San Andreas בגרסה משופרת, שאני חושב שזה דרך די בוטה של רוקסטאר להרוויח כסף. כן, זה כמו ש-KSI עושה re-upload וכל מיני דברים כאלה, אני פחות אוהב את זה. זה כמו שגיא TV העלה את הסרטון הזה עוד פעם. כן, הוא העלה את הסרטון הזה עוד פעם, והוא מחק אותו לא בגלל בעיות טכניות, פשוט מחק והעלה בשביל כסף, זה... אתה לא יכול לדעת. כי הוא יודע ש... אחי, אם היה בעיות טכניות, הוא היה כותב. אין מה לעשות. הוא לא כתב. הוא כתב שהיו בעיות טכניות. טוב, הייתי. שואלי, אתה רוצה קאקי מתנה? קאקי מתנה? לא, אני בסדר. יש לי את הקאקי שלי, בינתיים. אוקיי, מתי נולדת? נולדתי... באפריל. הולך להיות עוד פרק של לותר? כן, אני שוקל לעשות את זה. אבל אני שוקל להוסיף לסדרות GTA שלי אנשים. זה הרבה יותר מצחיק לעשות את הסדרות שלי עם אנשים, למשל ה-GTA האחרון של ה-Funny Moment שהעליתי ב-GTA. אני נהניתי ממנו הרבה יותר ממה שנהניתי שצילמתי את לותר. אבל מצד שני לותר יצא פרק הרבה יותר מצחיק ממנו, אז... אני בדרך כלל יותר מדבר וזה, ויותר פעיל, פשוט צילמנו את זה ב-2 בלילה וכל המשפחה שלי ישנה. כן, בדרך כלל. כן, וגם המיקרופון שלו, יש לו מיקרופון של סקנה ב-90. אתה יודע, אפילו לסבתא שלי יש מיקרופון יותר טוב משלך. יש לך חברה? כן, לא פלא שאתה שומע אותו בוכה, יש לו מיקרופון רייזר, קרא כן. מה? לא הבנתי, כן, דבר. יש לך חברה? אתה יודע את התשובה, לא? לא, שואלים פה בקיוני. נלי אמרה שהיא מסכימה להיות חברה שלי
איזה משחק אתה הכי אוהב? שיניתי נושא בחדות ובקלילות. כן, GTA. אני כבר לא משחק כמעט קונטר, שזה קצת מפתיע אותי. היי, נדה לי. אתה פוצ'קה. קיבלתי קיסטריק. אהבה שלי, אהבה שלי. אתה פוצ'קי. לירן. חלאס. בבקשה. תגיד לירן, אתה הלירן שלנו? או שאתה לא הלירן שלנו? אם אתה מבין את הרמז, אני קורץ לך. אם הבנת את הרמז. יש ביצים יותר טובים בווינדאוז 1.0? כן, יש. כאילו, זה לא משמעותי. צריך בשביל שיהיו ביצועים יותר טובים, צריך שיוציאו משחק על המנוע. אז צריך לחכות למשחקים חדשים, ורק אז נוכל לדעת. אז רק אם יש לך סאבסקרייב, רק אם אתה רשום בערוץ באיקבוקס, אתה יכול לשחק איתו משחקים. זה אחד מהפיצ'רס. כן. שואלים אם אתה קונה אקסבוקס 1, אין לו טעם לקנות אקסבוקס 1, יש לו PS4. יש לי PS4, למה שאני אקנה אקסבוקס 1? למרות שגם בו אני לא משחק. יש סקייפ לערוץ לכל הסאבים, לא? הסקייפ, יש סקייפ שאני הולך לפתוח בקרוב מאוד לכל הסאבים ב-8-Box. אבל כרגע יש רק 2. אז אני מחכה שיצטרפו קצת. אנחנו מקווים שתעשה סאב, נשמח לראות אותך. טוב, אנחנו הולכים לעשות עוד משחק שבו אנחנו... זה? יהיה פרק של קטנה? לא. אני לא מבטיח כלום. ברוב הסיכויים שלו. לא ידוע. פרייבט גיימס זה אומר שאתה אהוב עליו חוץ ממורת, אתה אחד הטובים. תודה רבה. אתה תקנה בלק אופס 3? כן, הוא ענה על זה, הוא הולך לקנות. ליאם, תקרא את השאלה של ליאם. ליאם, אבל ליאור, זה לא פייר, למה אני רוצה לתרום $25 אבל אי אפשר? אחי, אל תעשה לי פה, זה אפשר, אני בטוח ב-100%. תלחץ רגע לקישור שחף ותרשום סתם פרטים כדי לבדוק אם זה עובד. איזה קישור? אין שום סיבה שזה לא יעבוד. אוקיי, שנייה, תרומה. איפה הקישור בכלל? שנייה, אני מחפש את הקישור. הנה, to donate skins, לא skins. skins. to donate, איפה to donate? אני לא מוצא. הנה, מצאתי. זה היה די מול העיניים שלי, ופשוט לא ראיתי את זה, אין לי מושג למה. אתה מאוד גאון שלך. אתה צחק היום קונטר? רוב הסיכויים שלו. היום זה סטרים שאני מעלה ליוטיוב, ורוב האנשים לא ייהנו לראות קונטר ב... זהו. הם פשוט לא ייהנו לראות. מה זה הקומבינציה של המספרים? מאיזה בחינה? אני לא מבין מה אתה מתכוון. יש כזה your Twitch username, donation amount, ואז יש כזה USD, SGD, SEK. פשוט תשים דולר ותחרבש כל מיני דברים ותבדוק אם זה עובד. לא, ברור שאפשר רק מפייפל, ליאם. אפשר רק בפייפל, זה לא בעיה, לא משנה. אפשר רק בפייפל איתו. זה לא בעיה לפתוח משתמש, זה הפך. זה כל פעם שאתה קונה מפייפל, אם עושים לך סקאם של הכסף ואתה לא מקבל כלום, אז אתה פשוט מקבל, יש לך ביטוח בפייפל, אם לא טעם. יש לי פלייסטיישן. יש לי פלייסטיישן 4, פשוט אין לי כרגע משחקים שהם מספיק אטרקטיביים בשביל לקנות אותם, אם אתם מבינים מה אני מתכוון. סבי לי, אנחנו לא רק משחקים פיידי 2. ורז גיימס, עוד פעם, אנחנו עוד מעט משחקים פיידי 2. כותבים דושבג. כן, כותבים את זה ככה. אני הולך לעשות עוד מעט סקר, Left 4 Dead או פיידי 2. אחד מהשניים. בקטע של כתיבה באנגלית, תשאלו אותי, ליאור, זה לא הצד החזק שלו? זה לא שאני, תקשיב, זה לא שאני לא טוב באנגלית. אתה לא מסריח, אבל פשוט יש לך... לא, אני אגיד את זה בצורה... הוא בחמש, הוא טוב, אבל... לא, אני אגיד, אני מבין אנגלית, אבל אני לא טוב בלהגות מילים. להגות מילים זה הבעיה הבסיסית שלי. תקשיב, אתה טוב, יחסית להגיד שאתה ממש טוב, פשוט אני יותר, זהו. תודה רבה לך על השחצנות המיותרת, למרות שגם אני משתחצן לפעמים, אבל זה היה שחצנות בוטה במיוחד. אני יודע, הוא צחיק. רוצה פלייסטיין אחד מקורי, חלאס לירה, חלאסי בשאלות, רוצה. תודה. איך שמים כסף בפייפל? מה זאת אומרת? אתה פותח משתמש, כן, או שאתה מקבל כסף מיוטיוב, או שאתה מחבר את הכרטיס אשראי שלך, לא יודע בין כמה אתה, אז אני לא יכול לדעת, אתה יודע. בדיוק. למשל, הפייפל, יש לי פייפל של אבא שלי ופייפל של יוטיוב.
סתם לדוגמה. העברת את המחשב למקום אחר? למקום אחר. המחשב שלי כרגע הוא הולך לעבור עד נת לחדר שלי. אני יודע שזה... האחורה שלכם נראה קצת שונה, האחורה עכשיו נראה קצת שונה, אבל בקרוב מאוד הולך להיות לי חדר חדש עם תנאים הרבה יותר טובים. זה נשמע כאילו אני עובר משרד, אבל כן, יהיה לי הרבה יותר שקט, האח שלי לא ייכנס לי כל 5 דקות, זה יהיה לי הרבה יותר נוח לצלם סרטונים ממקום כזה. תודה רבה לך, באז. אור שואל אותך מה קורה? הכל טוב. ליאם שואל, אוקיי, קיצר, אפשר להעביר מוויזה לפייפל? מוויזה לפייפל, כמובן. אתה רק צריך לפתוח פייפל. זה משתמש, זה מאוד קצר. זה גם הרבה יותר מאובטח. כן, פייפל זה... הבעיה היחידה היא שיש קצת עמלות, קצת עמלות. עמלות ממש נמוכות. היידרוג'ניק. מה זה תדבר באנגלית? מה זה מה? אתה רוצה... תן לי משפטים באנגלית שאני אגיד. ומפתן זה לאו דווקא קשור לזה, זה לאו דווקא קשור לאנגלית שלך, האנגלית שלך זה יותר... אנגלית זה יותר... אני נגיד שומע אנשים מדברים? אני נגיד שומע אנשים מדברים, אני אבין על מה הם מדברים. אבל נגיד אני ארצה להגות מילים, אני לא טוב בזה. די, דווקא מדבר על סבתא שלי שיש לה מפתע בוליטי. גם לקרוא בעברית אני לא טוב. זה כאילו לא באנגלית, אתה שמת לב גם בעברית אני יש לי בעיה כזאת. לא, לא כזו. לא חמורה כמו באנגלית. כן, הוא ישן דולרים. סתם, נפסיק. אחי, פייפל לא מובטח בשיט, מאיפה אתה הסקת את זה, פאנקי קלאץ'? וואו, אני לא יכול עם הנשק הזה. אנחנו נחזור לרובה קצת אחר. נלך על ה-EM1. פיידי 2, אוקיי, אני לא יודע מה זה אומר. אבל אני עכשיו אראה לך לעשות סקר, אם אתה... אם זאת הכוונה שלך. אז כן, בוא נעשה לך סקר. פיידי 2. כן, זה אפשרויות למשחק. בסוף הדאטמאג' הזה, אנחנו הולכים לבחור משחק, אז תבחרו. אתה יכול להיכנס לערוץ שלי? פיידי 2, יש 7 הצבעות, ולפט פור דד יש בסך הכל 2. אגב, המאובוט הזה, מיובוט. מיובוט, איך אומרים את השם שלו? מיובוט, מיובוט. אוקיי, מיובוט. הוא כותב את זה נכון? זה נראה טוב איך שהוא כותב? או שהוא כותב מבולגן? לא, לא, הכל טוב. אוקיי. יש תוכנה שאתה יכול להחזיר כסף. אחי, זה סקאמים, זה שטויות. אם אתה יודע איך לעשות את זה, אתה לא תאבד כסף בחיים שלך דרך פייפל. הם לא מביאים את הכרטיס אשראי שלך, זה הרבה יותר מאובטח מלקנות בקניית כרטיס אשראי רגילה. אני אומר לך את זה מעכשיו. הבעיה היחידה שלהם זה שהמיסים שלהם ממש גבוהים. יודן בוקסים? כאילו לא ממש גבוהים, הם כאילו גבוהים. הידרוג'ניק, נכנסתי לערוץ שלך וזה לא נותן, זה דף לא מותן. ויש רוב לפיידי, נשחק פיידי? נשחק פיידי? הוא אומר, הבוט אומר סטים במקום סטרים. אני אשנה את זה. איך לשלוח לך קישור? הידרוג'ניק, נכנסתי לערוץ. אפשר לשלוח קישור. כן, ואני נכנסתי אליו לבד וזה פשוט לא מוצא את זה. הנה, עכשיו מוצא? לא, זה לא מוצא. לא, אין לך. תודה רבה לך, אבי... אביי סוס מכן. נגיד, יש לך אקסבוקס 360? שואלים אותי? יש לי. יש לי עם פיפה אולטימטים והכל, אבל אני לא אוהב פיפה. אם הייתי אוהב פיפה הייתי משחק בזה. אח שלי חולה על פיפה, אח שלי חולה על כדורגל באופן כללי. התגעגעת לרניקס? לרניקס כמובן שהתגעגעתי. כמה צופים יש? 70. תעשה אנבוקסינג, הם מבקשים אנבוקסינג למה? יש לי שתי מוצרים, או את ה-970 או את ה... כאילו, מבינים? יש לי שתי דברים שאני יכול לעשות להם אנבוקסינג. או את ה-LG. אתם רוצים על ה-LG? לא, או שאתה רוצה LG? לא, אתה אמרת או את ה-970 ואז אמרת זהו. כן, או את ה-970 או את ה-LG. אני יכול לעשות את ה-970. הם רוצים 970. תקשיבו, אני אעשה עליו ריוויו. אני לא אעשה עליו אנבוקסינג. כי זה כבר מאוחר מדי לעשות אנבוקסינג על כרטיס מסך שכבר אני משתמש בו פאקינג חודשיים. לא, לא חודשיים, חודש. חודשיים? מה פתאום? חודש. חודש בערך. יואו, נראה לך אתה עושה... מה זה? לבת קרייט? אם יהיה בארץ? מה זה? לואוד קרייט. לואוד קרייט, מה זה? אין לי מושג, נראה לי שזה לואוד קרייט.
אני לא יודע איך לקרוא לדבר. פייבט גיימס מבקש ממך להפסיק להשתמש ב-OBS. למה? אין לי מושג. אני אשמח לדעת למה אתה לא רוצה שאני אשתמש בו. אה, לוט קרייט, לוט קרייט, לוט, לוט. מה זה לוט קרייט? לוט. אם התכוונת ללוט, תעשה בבב אחת, צריך שתי בבב. לוט קרייט זה ה... אין מושג למה הוא מתכוון. העיקר הכוונה, העיקר הכוונה. אני לא הבן אדם הכי חם עכשיו בקוד, שנייה אני חושב. כאילו... עכשיו אנחנו הולכים לבוא משחק. כאילו, אני יודע למה הוא מתכוון, אני יודע מה אומר, מה אומרות שתי המילים, אבל אין לי מושג למה הוא מתכוון ספציפית פה. הסקר אומר 20-11 לפיידיי, זאת הסיבה שאנחנו הולכים לשחק עכשיו פיידיי 2. זה הולך להיות היום משחק, אני חושב, אחד לפני האחרון שאנחנו הולכים לשחק היום. וכנראה אנחנו אומרים על הפריות פרקטר. חברים, אני הולך זה. אני הולך... פיידיי, אז אני מפסיק לקרוא הודעות, אתם יכולים להפסיק לעשות שאלות. מה אמא שלי חושבת על מה שאני עושה? אין לה בעיה עם זה, היא רק חושבת, היא פוחדת שזה יפריע ללימודים. זה הדבר היחידי שמפריע לה. טוב, בוא ניכנס לפיידיי. המוזיקה לא חזקה מדי חבר'ה? המוזיקה בסדר? אתם לא יכולים לשחק איתנו פיידיי, כשאנחנו משחקים פיידיי זה רק אני ושחף. ויש אפדייט אגב. או, אני צריך לעשות אפדייט שנייה אחת, אז אני אסיים את זה בצ'יק. זהו. הלו, אתה שומע אותי? כן, כמובן. עניתי למושתק? היה אפדייט ל... עניתי למושתק? כן, אני אמרתי שיש אפדייט ועניתי למושתק בלי לשים לב. בגלל זה כשדיברתי היה צפצוף ולא הבנתי מה זה אומר פתאום, רגע, אני על מושתק. כמה דיברתי? ליאור, תראה איך אתה מתגלח. לא הבנתי איך שלי. טוב, אנחנו נכנסים עכשיו לפיידיי. תשים משימה קלה, שיהיה לנו ככה איזי פיזי לעשות. אגב, אני רואה עכשיו את ה... What the fuck? אני רואה עכשיו את ה... את הסטרים דרך הפלאפון שלי, וזה נראה פשוט מדהים. כאילו, האיכות נראית ממש טובה דרך הפלאפון שלי. וזה על 720p, נראה פצצה. ה-LG מטורף. איזה מסך מדהים יש לו! ה-1080p הזה. טוב, תשקיע בלימודים ליאור, זה יותר חשוב לעתיד שלך. תשובה רצינית. כן, אתה צודק. טוב, מה עושים? משימה קלה. שחף? שנייה, עדיין נעשה לי את האפדיי. אוקיי, סיום. אגב, יש עכשיו גם סטרים לטמיר, מסתבר. אני אמרתי לך. טמיר, יש 20 צופים. ליאור, תעשה ריוויו איך אתה מתגלח. אני עדיין לא מתגלח לשם. אתה לא מתגלח, אתה רוצה ואני אעשה לכם כבר. יש לי רק שפם. זה לא כיף אבל, זה לא כיף. כאילו יש קצת חצ'קונים, זה בעיה. די, די, בבקשה. זה אחי, זה כואב. איזה משימה לעשות? יש לי רק שפם, אני. זה ממנון כזה חמוד. איזה משימה לעשות? איזה משימה לעשות? מה? יש פה משימה, אבל אני פשוט לא רואה פה משימה טובה. תגלח את החצ'קון, רושמים לך. נו כן, זה מה שקורה. איזה משימה לעשות, אחי? לך על מה שאתה רואה לנכון. הם אומרים ביג בנק. ביג בנק? וואי, זה ארוך, זה קשה. תעשה משהו איזי, משהו איזי. יאללה, לא, זה DLC, אחי, אני לא יודע אם יש לך את הביג בנק. תנסה. מה זה שיש לך? תנסה. אין לנו מה להפסיד. זה אוברקיל. תנסה להיכנס שנייה, נראה אם זה נותן לך.
תן לי לבית. נכון? אה, אתה... אה, שאתה כן יכול. כן, אני יכול. זה לא יכול את ה-DLC הזה. זה ארוך? כן. כמה זמן זה? לא יודע בדיוק, אבל זה ייקח זמן, ואנחנו לא נצליח את זה, אז נטו... אז למה התחלת? זה כיף לראות. אוקיי. עשיתי את זה עם חזק. יש לך פלאפון, יש לך טלפון LG3 שאני רוצה, לא טוב. כדאי לך להחליף. לא הבנתי. זה הפלאפון שלי, חבר'ה, LG3. אני ממש אוהב אותו, הוא ענק. אני המלצתי לך עליו כי הוא תותח. כי הוא פשוט תותח. אבל משום מה, 4G לא עובד, כן, הוא מתחמם. אני אגיד לך בעיה, הוא מתחמם, הוא מתחמם. אבל לא מאוד. לא מאוד, אבל הוא מתחמם, זה בעיה אחת שלו, אבל בכללי הוא ממש טוב. דעתי. יש לי LG3, אני רוצה להחליף ל-4, כמה הוא עלה לך? יש לי 3 אחי, אני לא מבין מה השאלה שלך, לי הוא עלה 1700. לא, 1800 הוא עלה לי ל-32 ג'יגה. אחי, יש פה דרכים לברוח ולפתוח את הזה, ואני לא מבין בזה בשיט, אז אני בקושי עשיתי את המשימה הזאת, לא עשיתי אותה הרבה בכלל. בוא נקווה לטוב. אל תצפה לפליים, כן? בוא ננסה. איזה יפה קיטי פליי גיימס, וואלה אתה צודק. קיטי פליי גיימס אחי? חמודה. היא בהחלט חטלטולה. אחי, יש לי את המשחק ואני יכול לשחק, תענה. אתה לא יכול לשחק איתנו, אחי. בשביל לשחק איתי אתה תצטרך לעשות סאב. אני לא שוחט את זה פשוט. אני לא אוהב להוסיף אנשים לסטים, ואני החלטתי שרק סאבים יוכלו לשחק איתי ויהיה להם... יש לזה המון פיצ'רים. וסאבים באיטבוקס, אני מתכוון, לא ביוטיוב. אתה יכול להתחיל? אחי, אתה אומרת שאני בקושי מבין פה בדבר. בפרימפלן. יש פה מלא דברים, ואין לי מושג מה כל אחד עושה, אני עושה... ליאו, מי תהיה אשתך בעתיד? אני. כן. הוא ענה לך. וואו, אבל תקשיבו חבר'ה, הדבר שאני הכי אוהב בו, זה בפלאפון הזה, ב-LG, זה את המצלמת 4K. והוא ממש חלק כאילו, כאילו אני... תעקוב אחריי. טוב, יאללה. וואו, זה נראה לי משימה ממש קשה. קשה. טוב, מה עושים? טוב, אחריי, אני זוכר בערך, לא עשיתי אותו מלא זמן. זוכר בערך, כן? אני רוצה להגיע לפלאות. בסדר. אוקיי. זוכר ב... ערך מה עושים, לא בדיוק, אני זוכר ש... אוקיי, חדר לא פה. לא קיבלנו להם תרומה אחת. חדר לא פה והמאבטח שם, איפה חדר מצלמות? אנחנו צריכים למצוא את החדר מצלמות קודם. חדר מצלמות. זה אף אחד לא חושד בנו אוקיי, פה. אוקיי, הוא פה. זה לא מאבטחים פה. אוקיי, אני הולך לשים מסכה ואתה תישאר בלי מסכה ואתה תגיד לי איפה הולכים לבוא אנשים. אוקיי, אני שם מסכה. כן, תגיד לי עכשיו. יש לך שם שומע? אוקיי, תגיד לי אם מישהו בא, הסתמכתי בג'אמר. אוקיי, זה חדר שצריך. אל תשים עדיין, כן? פנוי, הכל פנוי. אוקיי. בוא אחריי. מותר לי להיכנס לפה? אתה אחריי, כן? כן. תבדוק פשוט אם יש מאבטחים, אם יש מאבטחים זה משהו אחר. יש למעלה אנשים, אבל מאבטחים אני לא רואה באזור. וואי, אין לי אוקסוד, אז אין לי מושג מתי הם באים ומתי אלה. מה אתה רואה? סתם, אני משתיק. אל תעשה כלום, כן? תגיד לי משהו בא.
חדר נקי. אני עושה האק למחשבים פה. אבל שזה פה פשוט. שומר עולה למעלה. אה לא, זה לא שומר, זה אישה. אוקיי. מי שנכנס לפה, נראה לי זה מנהל. אני מתחבא. יותר במקום. אני רוצה להתחבא כמה שיותר. יש פה מישהו? יש פה מישהו קרוב, אבל הוא לא עושה כלום. יש בשומר למעלה. יש פה בחור במשרד, שומר היה פה וירד. אני שם את הגופה, זה נותן לי מושג. עוד מישהו! לא שמתי לב אפילו. בן אדם בלי שאני ראיתי. טוב, ריק, הכל ריק. No code, לא טוב בכלל. אוקיי, זה נראה לי אמור להיות טוב. תגידו, מוציקה חסקה מדי חבר'ה? מישהו יכול לכתוב לי בתגובות? וביי דוד. יאללה טוב. מישהי בא. מישהי בא, יורדת עכשיו. אני מתחבא, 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 מתחבא. הייתה לי חבירה פעם? כן, הייתה לי. לא פעם אחת. כמה מחשבים יש פה? הרבה. יולי למעלה. תבדוק לי אם יש מישהו למעלה שרואה אותי ישר. יש אחד במשרד יושב פה. מצלמה מול. ויש אחד בא, אחת בא, עכשיו! הרבה. אוקיי, היא הולכת, היא הולכת. היא תקוע. טוב, אלא נראה לי אני משתלט על החדר. אחד, יש פה גארד. לא, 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 גארד בדרך אליך. גארד בדרך אליך. הייתי חייב להרוג אותה. הוא למעלה, הגארד למעלה. הייתי. ריפלקס לא פה חבר'ה, הוא מסטרים עכשיו. הוא חושד בי, שומע? אני הולך. הוא עומד שם עדיין למעלה הבחור. מה לעשות? אוקיי, הוא הולך. טוב, עדיין ריק פה. תשמע, נראה לי שאני עושה עכשיו שטות ואני לא יודע מה אני עושה. יש מצב שזה ככה? טוב, יש סבירות די גבוהה. ואחד זה, אחד מהצופים שיודע לשחק פיידיי פשוט מסתכל עליי ושואל מה לעזאזל אתה עושה? אוקיי, אוקיי, יש פה שתי מחשבים. תקווה שזה אחד מאלה, כי אם לא אנחנו צריכים להשתלט על כל הקומה העליונה, על כל החדר למעלה כאילו, ויש שם מצלמה, אחד בעיה. לא, לא זה, אולי זה. תקווה, תקווה שזה זה. יש פה אחד בואי בך. בואו אותי ברגע האחרון. בואו חורבב! עוד אחד. הלך, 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 הלך. נראה לי שזה במשימה קצת קשה מדי. כן, אני קשה בטירוף. בטירוף, כאילו. או שאנחנו פשוט משתלטים על הכל עכשיו. 40 אלף עולה להרוג בן אדם? כן, זה די הרבה. זה די הרבה, אתה אומר. תגיד איפה הכספת המרכזית פה? סתם עכשיו שאלו עלינו, תגיד לי איפה זה. עזוב אחי, נכשלנו, נכשלנו, נכשלנו. לא, אבל איפה הכספת המרכזית פה? עמוק בפנים, אתה צריך להיכנס, יש פה דלת? אבל אני עושה ריסטארט? אני אגיד לך מה הבעיה. אם החדר היה פה, החדר איפה, זוכר איפה שהיינו בתחילת המשימה ואמרתי החדר לא שם? אז אם החדר שם, זה מקל לנו את החיים בטירוף. בטירוף. הבנתי. מקל את החיים ממש. אבל אחי, זו משימה ארוכה מדי, אולי לא נספיק אותה. בסדר, אני אומר לך שאנחנו לא הולכים לסיים אותה היום, כי גם אני לא שיחקתי עם הזמן, וגם אתה לא בן אדם הכי קשבוני בעולם בזה, בפיידיי. לפחות ב-GTA מרוצים אני הורג אותך. ממש לא. ממש כן. באמת שאני מנצח אותך הרבה פעמים.
הרבה פעמים, אבל לא מספיק. אני עדיין יותר טוב ממך. אתה היית מת, בפער שלי. אתה זה שהיית מת פה. היית, אתה כבר מתת. פשוט הרגתי אותך כל כך הרבה פעמים. איזה חרבן אתה. אני מוריד סטודיו ליוצרים. יאללה, תעשה רדי. שחף בוכה וליאר צודק. אה. זה לא נכון. וואי חבר'ה, אנחנו הגענו ל-80 אלף צפיות חודשיות. זה מטורף. לא, חדר פאקינג לא פה, בבקשה. בבקשה לא באותו מקום, בבקשה. יש, זה לא באותו מקום. זה לא באותו מקום. איפה החדר מצלמות פה? חדר מצלמות יכול להיות, רגע, שכחתי מה פעם, איפה הוא יכול להיות, מה האופציה השלישית, שכחתי לגמרי, בוא נחפש את זה. מה? כן, יש פה עוגה רעילה. תראה, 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 בוא תראה, בוא תראה, זה מצחיק. בוא תראה. טוב, אני מנמיך את המוזיקה. בוא אליי, הם ביקשו להנמיך את המוזיקה. אתה פספס צחוקים, אבל הוא נחנק מהעוגה. איפה אתה? הוא נחנק מהעוגה, בוא תראה. מה, אתה רציני? כן, כי שמנו לו עוגה רעילה, זה חלק מהאסס. תראה, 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 הוא פשוט נחנק. הוא אוכל את זה ונחנק. זה ממש מצחיק. הולך למט? נזכרתי, לא, פשוט לא, הנה. זה הפעם, זה המקום השלישי. זה מקום טוב מאוד. אני אעשה לזה פיק לוק בשביל... פה אנחנו מוכבאים גפות, בתוך הדלת הזאת. יש פה מישהו שבא, מי שבא עכשיו. לא לסיים את הסטרים, אוקיי. תאמיר? לא, תולי. אוקיי, בואי לפה. יש פה גג מגניב. בואי. אחד בחור אחד נכנס לפה. בואי כבר, לאן אתה הולכת? איזה בת ערובה מסתיינת. בואי כבר לפה. למה את צולעת? כולה קשרו לך את הידיים. רגע, אבל איפה הסקיורטי רום? אה, קרוב. כן, הסקיורטי רום ממש קרוב. אני פותח אותה? לא, לא, לא! הרסת. זהו, הרסת לכם. התקרבתי לזה שמקיא, ואז פתאום הוא הסתכל עליי בפרצוף מטריד. הוא שומר. אה, הוא שומר? אבל יש לו בגדים כאלה של סמוי. אז הוא שומר סמוי. טוב, יאללה, בוא נלך ל-Left 4 Dead, נסיים את הסטרים ב-Left 4 Dead. סבבה. ליאור, באמא שלך איך עושים שלא שומעים את המקלדת בהקלטה בלט? אין לי מושג למה שאתה יודע. בהקלטה? אני לא יודע למה אתה מתכוון. אנחנו לא קיבלנו היום סאב אחד, לא תרומה אחת. טוב, זה לא נורא. חבר'ה, אני אשים לכם עכשיו הפסקת פרסומות, ואנחנו נחזור בעוד 90 שניות עם פיידיי. נלי, אם את רוצה... Left 4 Dead, לא פיידיי. Left 4 Dead, סליחה. אז כן, אני שם לכם עכשיו 3 פרסומות, ואנחנו כבר חוזרים. אתה רוצה להביא את נלי? אני רוצה? ממש לא, יחתיכת טופצ'קי. שמעת אותך. אני רוצה טופצ'קי בכלל. טוב, אני אדבר איתה. זה טופצ'קי, לא שאת. על נפש. את מטריושקה. רגע, אין שום הפסקת פרסומות? אין. יש לכם אדבלוק? You piece of shit. עכשיו אני לא מקבל שקל. עכשיו אני לא מקבל שקל עליכם. שקל אני לא מקבל, יא... גם לי ש... יא קאטו.
מצחיק. אתם לא רוצים להביא לי כסף, היי, התחמנים. סתם, אני צחק. זה מצחיק. ליאור, למה אין לך מוד? כי כרגע אני ביטלתי את זה, אני הולך להחזיר את זה בהמשך, בסדר, אחי? אני מקווה שלא נעלבת או משהו. ליאור, למה אין לך מה? לא הבנתי. הוא ממש חם כאילו, חם לי בתורה מטורפת. הוא נקרא מעבר חם לרצח. אני הולך לסדר רגע מעבר, אני כבר חוזר חבר'ה. אני אשים לכם, אני אחזיר לכם במוזיקה. היי, יש לך מנה רעשי רקע, נראה. ככה. אני שומע כאילו כל המשפחה שלך בבית. מה, לי אין. גם אצלי. אוקיי. לא נכון, אחד יש לי רק. אוקיי. שנייה. ומה עם עכשיו? אני רגע אשנה את זה. דברי. דברי. נלי? אז מה שאת עונה, נלי? אני מדברת. טוב, לא משנה. קיצר, אני נכנס ל-4Dead, אנחנו מתחילים עכשיו. זהו. מי אני חושב? Don't blame me, no me. Don't blame me, no me. אני מבין שזה לא אכפת לה כל כך. ליאור, ליאור שי משחק עם ריפלקס, איזה מנייק? כן, הוא אולי מנייק. לא, אבל זה בסדר, הם קבעו לעשות סטרים, אז לא אכפת לי. אם הם קבעו לפנוי, אז אני, מי אני שאני אכנס להם באמצע? ליאור. מה? מה? תודה רבה לך, אימנואל. מה הולך פה? אני הולך ל-4Dead, אני יודעת. משהו ממש מוזר, כאילו כל... יאללה, נלי, כנסי. אני פותח ל-4Dead, what the fuck? What the fuck? What the fuck? הייתי מוד אצל ריפלקס, עליי, והיה ממש טוב בגללי והוא הודע לי, למה אתה... למה אני לא מוד איתה? אני מצטער, אחי, כרגע... אני לא נותן מודים. אני פשוט לא נותן מודים לסאבים, אתה מבין? אני אתן לכם מודים בהמשך, בסדר? אני פשוט לא רוצה להעליב אף אחד. טוב, אני פותח קמפיין. תכנס אולי ל-Left 4 Dead, מה אתה חושב על זה? אני? כן. אני נכנס. איך לשמוע? Left 4 Dead עושה לי קצת בעיות. אני מצטער לתת לך טיימאוט, אבל... בוא נעבור סקרייפ. אני שנייה הבא. ליאור, יש לי ערוץ חדש ובקרוב יעוד הסרטונים, אני יכול לתת קישור? לא, אופיר פיסי, אני אצטער. אסור לשלוח קישורים בסרטונים שלי כרגע. וואו, נלי, יש לך חשב כן, אופק. נלי! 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 נלי מסננת אותנו. ליאור, כנס אליי.
user was kicked out of your channel. אהבתי אותה. זה מצחיק. זה די מצחיק. למה היא לא ענתה? אחי, היו רעשי רקע נוראים. זו הסיבה שאהבתי אותה. טוב. מה השם שלך בסקייפ? אני חייב אותו, אני מצטער, אני כרגע לא מוסיף אנשים לסקייפ. מה שלומך מרקו? שמעתי ש... אנשים, למי שיש בת ונער קמנאית, תקשיבו, יש לכם, יש לי לאג, אני פשוט מתחיל, ממשיך את הסטורי שלי, אני באיזה 90 ומשהו אחוז, כבר עשיתי מלא חידות. היי, יש לנו סאב! שעוני, אני ממש מודה לך על הסאב! תודה רבה לך. תקשיבו, אני פשוט מתחיל בתוך בניין, בין ה... בבניין, נכון, יש את הקרקע שהיא הכי למעלה, כאילו, התקרה, אני פשוט תקוע שם, באמצע, ואני רואה את מה שיש מתחת לבניין ומה שיש מעל הבניין, אני זז, ואני לא יכול לקפוץ, לזוז, או לראות את עצמי, או ללחוץ כל דבר. תודה רבה על הסאבסקרייב, שומן לי. טוב, אתה יכול לבוא? נשתי, סתום. תודה רבה לך, אתה מייבש אותי פה שעה. סליחה, אתה לא תגיד לי יאפש. היי, מה זה, הם עושים מלכנו מהטולי. אתה שומע אותי פעמיים? אתה שומע אותי פעמיים? אתה שומע אותי פעמיים? לא, אני לא שומע אותך פעמיים. אתה יכול להיכנס... אה, יאללה, מתחילים. שומע אותי פעמיים? מתחיל... די, מתחילים. הבוטים... מה עם נלי? היא לא באה. היא אמרה לך? לא, היא פשוט לא ענתה, אז בעיה שלה. אני צריך באמת להוסיף טאפוצ'קי. ושאולי, אני אוהב אותך, אני שמח שאתה עכשיו נתת פה סאבסקרייב, אני מאוד מעריך את זה. שאולי זה אחר כך, שאני זה תודה רבה לאורי רירי על דולר אחד. מה הוא כתב לי שם? מישהו יכול לכתוב לי בצ'אט מה הבחור כתב לי, כי אני לא מצליח לקרוא את זה. זה די קטן. שואלים אותך שחף מה אתה עושה? יש לי חושב שהוא בחטאת בה. לא, אני מקלף אותה, יש לי פה חתך בעצמה ואני מקלף אותה. איזה כיף. ברור לזה. מאז שיש לי גשר אני לא יכול לאכול את זה עם השיניים, אז אני עושה את זה עם הידיים. פתחתי כבר טכניקה. איך זה די טוב שיש לי את הגשר הזה וזה גרם לי להפסיק לאכול את האצבעות כמו זה בן 8? הייתי די מכור לזה, אני אמרתי זהו, היום אני מפסיק, ואז כזה אני מתחיל ו... אני לא יכול להפסיק. אני לא יכול להפסיק. טוב, די, בבקשה ממך. טוב, יש לי תחושה שהולך להיות לנו משימה מעניינת, קוראים לה קולד סטרים. קולד סטרים! אבל במקום זה אני התחלתי לעשות קליקים באצבעות, זה לא... טוב, יש לנו סטרים קר, חבר'ה, קולד סטרים. רק שתדעו. לא, אם אני אעשה סאב זה כל חודש יוריד לי $5. לא אחי, אתה יכול... שנייה אחת, תן לי להסביר לו. לא אחי, אתה יכול ללחוץ על order payment method, וזה פשוט... אתה יכול לבחור לי כמה חודשים אתה רוצה לעשות את הסאב. אבל אני אישית מעדיף שתתרום יותר מאשר שתיתן סאב, כי בעצם האיטבוקס עושים דבר שקצת מעצבן אותי וקצת מציק לי, הם בעצם נועלים לי את הכסף עד שאני מגיע ל-$100. זאת אומרת שעד שאנשים, עד שלא 40 אנשים יעשו לי סאב, אני לא אקבל את הכסף. אז זה עדיף לך שיעשו כמה שיותר סאב. להפך. לא, אבל אני רוצה להביא את ה-AT2020 בשביל לשפר את האיכות סאונד. אז עדיף שתיתן תרומה מאשר סאב. בסדר, עכשיו זה דווח ארוך, לא רק על מחר. פאק, מה זה, הוא פשוט זורק עלינו את הכל נהיה. נלי, לצערי אני הוצאתי אותך, בגלל שאת לא היית זמינה כל כך. אגב, קיבלנו נשקים בהתחלה, כי אני היחידי פה בלי נשקים. אני הולך להביא נשקים בהתחלה. קיבלנו נשקים, אתה משהו... טוב. כן, אתה מקבל את הגיפט קאר, אבא קרייר, אתה מקבל אותו. אבל אתם יכולים, אתם מחליטים מה שאתם רוצים, אני לא אומר לכם מה לעשות. זה באמת לא אחריות שלי. אתם, אם אתם בא לכם לתמוך, תתמכו באיזה דרך שאתם רוצים. אם אתם רוצים לתרום בשביל המיקרופון החדש, לכו על תרומה. אם אתם מעוניינים סתם ככה לתמוך בי, אתם יכולים ללכת על סאב. הכל החלטה שלכם. כמובן שאני לאות על המיקרופון החדש, אבל זאת החלטה שלכם. המיקרופון שלך לא מסריח בכלל. בדרך כלל. לא, המיקרופון שלי לא מסריח, מה פתאום? אה,
פשוט אני... שאני אקנה מיקרופון פשוט, אתה בכלל משווה את הבלו יטי למיקרופון כמו רייזר קראקן 7.1? עוד אלף. לא, מה אתה טיפש אבל? תיבא לי לשרוף אותך. בחיים. אוו, סמה, כזה טימפלייר אתה, רואים שאתה מקוד. וואו, אחי, איזה מעולה זה. איזה אפיק הבולטור שזרקת פה? כן, כן, היא תותח. שמתי לב שאני אישה כוסית. תקשיב, אחי, אני כרגע לא נותן עדיין מנהלים. אני צריך לראות שאתם באמת באים לכל סטרים. ואולי אני אתן לכם מוד בהמשך. בסדר, חבר'ה? אני מצטער. אגב, ריפלקס עדיין בלייב או שהוא סיים אותו, חבר'ה? אתם יכולים להגיד לי? התחיל אחריך, לא נראה לי שהוא סיים. כן, אבל אם... לא יודע. זה חרא של רובה הדבר. אני לא מבין למה הוא בחר לעשות סטרים שאני עושה. זה כאילו, מטופש קצת. בשניכם. טוב, יאללה, בוא נרד. לא מתקדמים מפה. בואו, פשוט... הנה, יש פה גשר. אימאלה! וואו, כמה זונדים. למה אתה נכנס לי בתוך ה... פצעת את עצמך, אתה נכנסת לי בתוך הרובד. וואו, אחי, תראה איזה כיף זה. הם לא מצליחים אפילו להתקרב אלינו. עד שיבוא צ'ארג'ר. יש פה צ'ארג'ר? עד שיבוא צ'ארג'ר. כן, צ'ארג'ר יאכל אותנו. די בקלות. אני תרמתי לו $2. כן אחי, אני מאוד מעריך את זה שתרמת כסף. כל תרומה שלך זה באמת זהב. כל תרומה של כל אחד מכם זה זהב. אתם לא מאמינים כמה זה משמח אותי וכמה אני נהנה לעשות לייבים. אתם פשוט לא מתארים לעצמכם כמה. ושוב, מי שמעוניין לעשות סאב רק לחודש אחד יכול לבחור ב-Other Payment Method ו-Other Payment Method וככה הוא יכול לבחור לכמה חודשים הוא רוצה. למה חיפוי ניק? פאק פאק בומר בומר בומר. כן, אני לא רואה כלום. אני, אוקיי, זה עבר לי. עבר לי. לי עדיין לא. כאילו, זה לא עבר לגמרי, אבל אני יכול לראות. יש לך? ימניאק. בסוף זה טוב? מאוד. אתה די פצצת אותי עם המסור רגע. אני מבזבז אותו, חבל. אני הרגע הרגתי צ'ארג'ר עם פאקינג מסור. כן, כי זה ממש חזק, אתה לא מקשיב. מתי יהיה קטן עליי? אני אמרתי, אני לא מבטיח שיהיה בכלל קטן עליי. כנראה, אבל יש סיכוי שיהיה. עכשיו יש לי מצלמת 4K ב-LGG3, אז יכול להיות שיהיה. כי אני רוצה רק לנסות אותה. טוב, איך אנחנו מתקדמים מפה? עשית מה את המשימה הזאת שחף? לא עשיתי את זה, וייב. וואו. תודה רבה על הפולו. איך לשחרר אותם? וואי, איזה רימון לא יהיה איזה היה. איזה רימון לא יהיה איזה. הוא זרק אותו על עצמו. טוב, בואו, יש פה סייף האוס. סייף האוס. עולה עוד כמה שיותר. לא, למה? כי אמרת את זה בדיוק שסגרתי. למה אתה משקיע בלייבים יותר מאשר ביוטיוב? אחי, אני משקיע גם ביוטיוב, העליתי את הפרק של לותר אחרי שהתחלתי לעשות לייקים, לייבים וכל מיני. תקשיב יור, אני נורא רוצה לתרום לך כסף, אבל אין לי קארד. זה בסדר גמור, טומי. נלי, אני ממש מצטער שאת לא יכלת לבוא. אבל את פשוט דעה לך, המיקרופון שלך היה נוראי ולא יכלתי להרשות לעצמי להביא את זה לסטרים, אני מצטער. חבר'ה, עוד משהו חשוב, עוד רבע שעה אני אאלץ לסיים את הסטרים. לא מרצון, פשוט אתם יודעים, אנחנו עוברים חדרים, אני לא בטוח שסיפרתי לכם, אבל אנחנו עוברים חדרים וזה הולך להשפיע עלינו. בסדר? אז זאת הסיבה. אני הולך לסגור את הסטרים עוד רבע שעה בערך. למה אתה לא משחק בטלפילד 3? כי אני לא יודע. לא יודע למה אני לא משחק בטלפילד 3. כי הוא גרוע וזה האמת. כן, האמת שאני לא משהו בבטלפילד 3. בכללי בבטלפילד אתה לא משהו. ואתה לא טוב בקוד, בסדר? אני טוב בקוד. ומי אמר לך שאני... קחתי את החבר שלי. אז בית החבר שלך קנוב. לא, שיחקתי אצל חבר שלי באונליין והיה לי אחלה תוצאות. תשמע אחי, כל עבדותי זה לא משחק סקילים, אולי תביא כבר את קונטר. לא, אל תגיד שזה לא משחק סקילים. זה לא משחק סקילים. אז וואלה, בקונטר אני לוקח אותך.
נכון. אני אמרתי. אחי, יש לי פה סקילים גם ב-Left 4 Dead, מקוד, שימי לב איזה אדשוט אם אני דופק פה עם הקרוסר. אני טוב בעוד משחק דווקא, גם, אני טוב גם במשחקי אסטרטגיה. ממש טוב בזה. יש פה צ'ארג'ר. צ'ארג'ר! צ'ארג'ר! תודה. יש מאחור אחר. איזה גנב קילים, אני הורדתי לו את כל ה-HP והוא לקח את הקיל, זה לא יפה בכלל. מסור חשמלי! Who get close to me niggers? Tugats. אחי, כל מי שמתקרב אליי חוטף פרקט בפנים. יש לי רימון סמוק שמושך זומבים. מנו ליאור, ליאור אני מלך, תודה רבה לך אורי. ליאור, אני מאוד אוהב את הערוץ שלך ואני אתום לך ברגע שיהיה לי ויזה. לכמה זמן זה סאב לייטבוקס? סאב לייטבוקס למשך חודש, והוא עולה $5. טנקר, טנקר, חודש ראשון בחינם. אני מת. אני יודע, ראיתי. טנקר. אני לוקח... איפה הטנקר? הוא למעלה? כן. הנה הוא בא. אני רואה אותו. הוא זורק אבן, הוא זורק אבן, הוא הפיל את ניק. ניק with the big dick? למה הוא פשוט לא זז, אני כזה? זה היה זרק אבן. תתרחקו ממנו ותהרגו אותו. הוא אמור להיות די איזי פיזי. הוא היה די איזי פיזי. זה היה מהר, מה? זה היה ממש מהר. שמתי על נורמן. שני שניהם, בואו, תראו אותו מקרוב, תראו אותו מקרוב רגע. מה זה הסנטר הזה, אחי? הסנטר שלו פתוח, בוא תראה. אלוהים ישמעו, תראה את הלשון שלו. עוד אחד. עוד אחד או שאני מדמיין? אני לא מעדיף לעלות סרטון במקום כל לייב. אתה לא מעדיף לעלות סרטון במקום כל... לא. אני נהנה מלייבים הרבה יותר מאשר סטרימים. בסרטון לא צריך לעבור. אני נהנה מלייבים הרבה יותר מאשר הסרטון. על סרטון אני עובד שעות, תשאלו את שחף, אני יושב שעות בלילה ועורך אותו. אין לי סבלנות לזה כל פעם. אבל לעומת זאת לייבים זה זורם כזה. אתם פספסים, אתם פספסים. אני בא. רק אני וניק חששנו לנו למה לא לבדוק, אבל אם אתה אומר אז אנחנו נבוא. מישהו צריך HP? אני. יש פה אמו וקצת מולוטובס. זה לא מולוטוב, אבל יש פה HP. זה ממש מפגר מה שקרה פה רגע. זה היה די מפגר. יאללה בוא נתקדם. יאה, באים זומבים אחי, אתה לא רואה. אחי, אני מרגיש שאני מתאמן על האם שלי ב-CSGO עם הקור הסר הזאת. אני מכיר ספרינג? מה? יש לנו 83 צופים, דווקא לפני שאני עומד לסיים את הסטרינג כל הצופים יגיעו. טוב, היה מלא לייבים היום, אז הגיוני. אה, יש פה גיטרה, לא, זה גרזן. סבבה. חושב שזה גיטרה. תגיד, ליאור. מה? אבא שלך גנן? לא. בומר, הרגתי. אתה רואה משהו? אני רואה, כן. הצעתי אותך מבומר, יופי. מה, הוא בא מאחוריי עם השמנמן כזה? כן, כן, כן. להרעיל אותי? כן, הבומר הזה... למה לא כתוב שהרגת? אם זה היה כותב לך הפוינט, זה היה הרבה יותר מעודד להרוג. בטח שזה מביא פוינט. לא, אבל זה לא כותב. זה לא כותב על המסך, כמה פעמים זה מראה. זה כן כותב, זה כן... אה, לא, על המסך לא. בתכל'ס זה יותר משחק טימוורק, אחי, זה פחות זה... פחות סינגל. לא, אבל גם צריך להיות טוב, כל אחד לפני עצמו צריך להיות טוב. איך יהיה לך טים טוב? יש בסוף מאחר בקילים, מה הבעיה? מצאתי צ'יינסו אחר. לקחת צ'יינסו, זה מניאק. השארתי לך את הצ'יינסו הישן. שלך כמעט ריק, שלך כמעט ריק עבוד. אשתמש בו קצת ואז אני... טוב, מה אמורים לעשות? או, יש לנו פה וייב, אני רואה. היי חונקים אותי, חונקים אותי, חונקים אותי, חונקים אותי, צילו, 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 תעזור לי, תעזור לי, נו, תעזור לי. איפה? אתה נתקוע. הם עזרו לך? כן. ליאור נו תענה, יצא... כן, אני אשחק בלק אופס 3 שיצא חבר. אה, הנה, מטפסים פה. שחף. על האוטובוס תטפס. אה, אוקיי, אני בא. יש פה בית חולים עם מזרק אדרנלין. אמבולנס, סליחה. אני אזריק.
תקפוץ. יחד? חכה אבל לקבוצה, חכה לקבוצה, שמר. אני חוזר שנייה לקחת את ה-HP, טוב? טוב. לקחנו את כל ה-HP שהיה שם? כן, לקחנו הכל. אה, זה... הוא מת? אה, זה אוכל זומבי. זה לקחנו באמת הכל, אני לא זוכר. אתה ממשיך עוד אחורה, מסתבר. אז חכה, אל תמשיך סתם. חכה שנייה. מוזיקה מלחיצה, אל תמשיך, יאו. אבל אתה ישן, אחי. איזה ישן? פשוט בדקתי אם יש שם דברים לקחת. וואו, זה מגניב זה המסור הזה! זה מגניב המסור הזה. יא, למה קפצת אבל? לא יודע אם יש פה דברים או לא, אני לא באמת. הנה, יש פה אמו, פספסת. מישהו רוצה קומפ? זהו. אנחנו מסיימים את הסטרים עוד 5 דקות חבר'ה. הגיע לסייף אוף זה לסיים, כן? כן. ואני מסיים כי אני קצר בזמן חבר'ה, הייתי ממשיך את הסטרים הרבה יותר, אבל אני קצר ממש בזמן. יש שם רחוק בומבר. כן, בומבר זה בכלל מטוס שמפיל קצת. כן, אני יודע. ב-CSGO. לא ב-CSGO, ב-Call of Duty, זה קילסטר כזה. גם באטלפילד. במציאות! טוב, אנחנו חייבים להגיע לסייף עוד עוד 5 דקות האלה, אז אנחנו צריכים... אימאלה! גדול! מרבה צבי, תודה רבה. איך אני אוהב... נשמע כאילו אמרת את זה בציניות כזה, תודה רבה באמת. מי זאת? טוב שנזכרת נעלי, עכשיו אנחנו כבר מסיימים את הסטרים. עכשיו שומעים טוב, כן, אבל אני קצת השתקתי, כאילו, השתקתי אותך מקודם. לא, אני יודעת, ועכשיו הבנתי מה הבעיה. כי קניתי מצלמה, והמצלמה ביחד עם מיקרופון. אה, ואז זה עושה בעיה. זהרו. אוקיי, חכה, לפני שמתחילים. כולנו מוכנים? כן. אוקיי, אני אוהב את זה. מה לחיכות? עכשיו באים חמולות. חמור ירו... זומבים. חייב לרוץ לסייף רום. איפה הסייף רום? למטה. קפצתי למטה. אני לא רואה כלום. תמשיך לא משנה מה. אני לא רואה כלום. תמשיך לא משנה מה. אוקיי, לקחו אותי. אוקיי, אני בסדר. להמשיך? לא משנה מה. חייב לרוץ. לא תפסיקו לבוא, אתה חייב להגיע לשם. אתה בטוח? כן, בטוח. אני פצוע, אז אני לא מצליח לזוז. אני מחיה את עצמי. קח HP, קח יש לך. רוץ. נראה לי שצריך להמשיך בכלל מפה. כן, זה מפל. יאללה, מפה בוא. וואו. What the fuck. וואו. כן, הרגתי אותה נראה לי. לא, זה לא אני. זה הבוט. בוא, כנס. זה סייפוס? לא יודע, אבל צריך להמשיך מפה. אני חושב שהסייפוס בא כזה מוקדם. אני ממש לא. אוקיי, מישהו קפץ עליי והפיל אותי לתוך איזשהו חור, אני עומד למות. 100%. וואו, הולכים להתעלל בי קשה. אלא אם כן הצילו אותי. אני לא יודע, אני לא רואה... אני בתוך האדמה. גם אני על הרצפה, וואו, חמולות. רק שלא נפסד. תראה בהם. למה אני מחליף חדר? בגלל שההורים שלי עד עכשיו היו בחדר שכביכול היה אמור להיות שלי, ו... עזבו, זה... די מסובך בתכלס. זה אליס.
הנה, הנה, הוא מכיר אותי. לפחות ננסה. אני עדיין במשחק איכשהו. קפץ על ניק ג'וקר. ג'וקי. אוקיי, אני עומד למות 100%. אני כבר נראה לי מת. וואו, אני לא רואה כלום. אלוהים ישמור. אוקיי, עוד שנה נגמר. הגענו, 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 הגענו. אני לא הגעתי, תיכנס אתה. ושם נסיים את הסטרים. אתה מת? שכף, שיחקתי גם בקוד וגם בבטלפילד, ובקוד יש סקיל בבטלפילד. אין קוד, שינויים. יש שינויים. גם עם הקטנים, בבטלפילד זה אותו משחק עם שיפור בגרפיקה ומפות חדשות. את האמת שזה נכון לגמרי, פיצה. מה? בקוד יש שינויים ובבטלפילד זה פשוט קופי, כל משחק אותו דבר בדיוק. וואי אחי, זה בדיוק ההפך. זה ממש לא. בדיוק ההפך. אחי, כל בטלפילד... בטלפילד הארדליין? מיליוני רכבים חדשים. אל תביא לי את הארדליין, אל תביא לי את הארדליין. אתה רוצה שאני אביא לך את גוסט? גוסט אותו דבר, אחי. מה ההבדל? טוב, זהו. פאקינג אדוונסד וורפר לבלק אופס 2. מה ההבדל? חוץ מקפיצות באוויר. חוץ מקפיצות באוויר. מה? מה ההבדל? מה? וול רייט. בדיוק ההפך ממה שאמרת. דאבל ג'אמפס. בדיוק. דאבל ג'אמפס. אמרתי קפיצות, אמרתי קפיצות, מה עוד? זה שינוי די גדול במשחקיות, קפיצות באוויר, שחף. בסדר, בסדר. טוב, אין לי כוח. באוויר זהו, משחק חדש. לא, בחיית, יאללה. טוב, חבר'ה, אני הולך לסגור את הסטרים עכשיו, אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם. נתראה בסרטון הבא, הסרטון הזה הולך לעלות ליוטיוב, אז אני מקווה מאוד שתהנו ממנו, ויאללה ביי חבר'ה.